בואו נסתכל רגע על המשחק. אני אראה לכם שדבר ראשון, מבחינת הדמויות שלכם זה כנראה לא נראה כאילו משהו השתנה, אבל כל הפמיליה הזה מחשב באמת דמויות. רגע, מה זה אומר? ודבר שני, לאוקץ יש סמן של invisibility, והוא ungrouped, אז כשאתה מזיז אותו, תוודא שאתה בוחר את שניהם. אני לא יכול לבחור אותו. אתה לא יכול לבחור אותו. נופ, הוא קיבל רצון משלו. הוא השתחרר. Controlled by... רגע, היום קרקטר זה כאילו אני אמור לשים את הדמות שלי, את כאילו אברוס או דמות אחרת? מה? שוב? אוי, אני יכול להזיז את הכחול. כן, אוקיי. אז עכשיו פשוט תיקח את שניהם ביחד כשאתה עושה את זה. אוקיי, אבל אני לא יכול לקחת אותו עד... לא, אתה פשוט שם את זה עליו, ואז מסמן שניהם ביחד וגורר. אוו, אבל אני יכול לגרור רק את זה. מסמן שניהם ביחד. אני מנסה, אי אפשר לסמן אותו. אי אפשר לסמן אותו. רגע, תזיז אותו אחד, עכשיו תעזוב אותו. רגע, מחקת אותו? לא. תעזוב אותו רגע, תלחץ על משהו אחר. אוקיי, את קיירו אני יכול להזיז, ואני יכול להזיז את הכחול הזה, אבל אני לא יכול להזיז את אוקץ לבד. כשאני מסמן את שניהם, זה מסמן לי רק את זה. גם אני לא יכול להזיז כלו. כלו! כלו! It's a mutiny! אם אני אשים את סטינג בפרנט... שנייה, שנייה, רגע, רגע, רגע! אם אני שם את אוקץ מלפנים ואני עושה להם גרופ, אתה עדיין יכול לגשת ל... לא, זה עדיין דפוק. פייר, בואו, אני אראה לכם מה זה מיוטני. טוב, אז יש לי לקחת אותו איתו. האם אתה יכול להזיז את קיירו ועוקץ ביחד? אני לא יכול להזיז את עוקץ בכלל. מה זאת אומרת? הוא controlled by you. נופ. Character settings. נופ. שחר, אם אתה רוצה, אם זה מעודד אותך, גם אני לא יכול להזיז. כן, גם הוא לא יכול. כתוב controlled by you, הכל צריך להיות קיים. זה משקר. לא זה לא. אולי אני אנסה לעשות reload, just in case. טוב, אני אנסה לעשות refresh. אוקיי, וחוץ מזה, בואו רגע נסתכל על המקום בו השארתי אתכם. אם אני אצליח לפתוח את הדף הזה. זה יום אחד. It's a lie. צריך קודם להעביר players, ואחרי זה להעביר אותי. אוקיי. פרן, אחרי זה גם תגיד למה בדיוק, מה לעשות עם הקופי של הקרקטר? זה לאיזה מהדמויות? זה לדמות החדשה שלכם, כי זה פשוט הכי נוח ליצור משהו שאתה לכם לשלוט עליו. אין בעיה. אתם יכולים, אני לא יודע אם אתם יכולים פשוט להגיד, תפעיל את הקרקטר מאנסר, ואז הוא ימחק את הכל. אוקיי. אני מקווה שאתם יכולים לראות את זה. כי עברנו לגרסה החדשה של Dynamic Lighting. מה השינויים חוץ מזה שיש משהו מלא פינות חדות? פינות חדות? פינות חדות? אני לא יודע מה אתה מדבר. יש המון פשוט פינות חדות. מה ההבדל? כאילו... אני רואה חלקים שהם אפורים. נכון. מה זה אומר? זה עברנו לדיינמיק לייטינג החדש, בתקווה זה קל יותר על המערכות המסכנות שלכם, וזה מאפשר לי להפעיל את האקספלורר מוד, מה שנקרא עכשיו, אני אפילו אראה את זה לכולם, לכל השחקנים, לכל מי שצופה לפחות. עכשיו לכל מפה יש הגדרה של דיינמיק לייטינג החדש, ואני יכול להפעיל דיינמיק לייטינג און, אקספלורר מוד שמראה לכם באפור את מה שכבר ראיתם, ודיילייט מוד שמפעיל את הכל דולק. ועכשיו לכל דמות, יש גם הגדרות של Dynamic Lighting חדש, שנותן לזה Vision, אם הוא יכול לראות בכלל, Night Vision, אם הוא חודר את החשיכה, וכרגע אין הבדלה בין, בין דברים כמו Dark Vision ו-Devil Sight, פשוט הכל אותו הדבר, ויש הגדרות של אני מפיץ אור, וזהו. זה הגדרות יותר פשוטות, הממשק יותר נחמד, ובתקווה המימוש מאחורי הקלעים יותר טוב, ולכן זה לא יתקע לכם את המערכת, ונוכל עדיין לשחק כמו שצריך. אוקיי. רגע, מה? איפה? אני לא רואה שום דבר, כל המסך שלי שחור. ואני עכשיו לא יכול להזיז את העיגול הזה. מרכזתם? כן, כי את העיגול הזה עוד לא נתתי לכם רשאות. כן, אני חושב שזה אולי כבר כבד מדי. אני ראיתי איפה פינגים, אני עדיין לא רואה כלום. אוקיי, חכה רגע עם זה. תן לי לאפשר
הפעלה של זה. ניסית לחבות להפעיל מחדש? הנה, קיביתי ופעלתי מחדש. תמונה שאני רואה. עכשיו, צריך להיות פה מידנייט. או. למה הכל חשוך? הכל חשוך. אה! כמה דארק ויז'ן יש לפליינג סרפנט? עולמי נהיה אפור. יש לו בליינד סייט, רגע. או וואו, זה כבר מתחיל להיות כבד, שיט. תגידו, אנחנו לא זרקנו עדיין אינישטיב? לא, עוד לא. לא. מידנייט סרפנט, נכון? שחר, אתה זוכר שאתה מקולל? אתה מקולל. נכון, גם אני מקולל. אתה קוללת פעמיים. אין דבר כזה מכולל פעמיים. נו ליול בבקשה לסיים משפט עם המידה שאני צריך. שאט אפ. 10 פיט בליינד סייט רגולר, אין לו דארק ויז'ן, אין לו כלום. אוקיי, אז יש לך בליינד סייט. פאפה. אוקיי, וזה אמור להיות זה, ובתקווה זה לא יהיה נורא כבד. רן, הגעתי למסקנה שאתה נולדת במדינה לא נכונה. מה זאת אומרת? אתה בעצם בריטי. אני תמיד אוהב את ה... שתי התרבויות האהובות עליי זה הבריטית והיפנית. עידן, שאתה מזיז את צל, תגיד לי לאן, כי אני לא רואה אותך. כי אני אעשה... אתה יודע מה? אני אוותר על ה-invisible, כי הוא תמיד invisible, וזה סתם מעיק כל הזמן. אז שיהיה ככה. כל המסך שלי אפור. אתה אמור לראות... לפנים משהו. לא רואה כלום. יש לך דארק ויז'ן. נכון, ועדיין אני לא רואה כלום. כאילו אני רואה ש... connection to the server has been interrupted. Anything you do right now will attempt to send when you go back online. כן, גם לי זה נתקע משהו, אני מניח. טוב, אז אני אעשה לך רפרש. כן, תעשו רפרש. ומשום מה אין לי צ'אט. הסיבה שאמרתי עליך שאתה בריטי זה כשאנחנו מתנהגים כמו ישראלים אידיוטים ומתפרצים אחד לשני למילים, הנטייה שלך זה לבוא ולומר לנו משהו בסגנון תפסיקו, זה לא מנומס, או בתרגום לאנגלית stop that, it's not proper. אני מאוד את המילה שלי. Good day, sir. Good day. I said good day. Do you bite your thumb at me, sir? Yes, I do bite my thumb at you, sir. Top of the morning to you. זה כבר אירי. לא. אם אמרתי את זה עם עין, אני לא יודע. אירי. Would you like a cup of tea? לא, זה כבר נוראי. וואה, אני שונא בריטי. אני אין לי בעיה. טוב, הצ'אט שלי נדפק משום מה, אני לא מצליח לראות שם דבר חוץ מטוויץ', אז בתקווה זה יהיה בסדר. אני עדיין רואה אפור. אוקיי. אתה חושב שאוקץ נראה קצת שונה היום? איפה אתה רואה אפור? עכשיו אני רואה אפור ולא רואה אף דמות אחרת. בדיוק אותה בעיה שיש לי. אני רואה אפור ולא רואה אף אחד אחר חוץ ממני וכלו. העולם נהיה מאוד... תזיז את הדמות טיפה, הוא מגלה לך את המפה, ואז אתה תראה רק מה שאתה רואה. אוקיי, אוקיי, הנה, נכן, כן. אוי. יפה. וואו, אוקיי. אתם רואים משהו, אני עדיין בלואודינג. אני מחפה דברים שאולי מייקים לי על המחשב. נייס, יואל. האמת, לי אין פה בעיות מהירות עם הגרסה הזו בניגוד לקודמת. איך אגב? למה פרנס עדיין דולק? לי לקח לזה הרבה זמן עד שזה טען את המפה, אבל עכשיו זה נראה שזה בסדר. מה שכן, הקרקטר מנסר החליט לא לפעול. אבל זה ממש מקשה עליי הדבר הזה. מה זאת אומרת? למה? כי כל שנייה, כאילו אם אני לא מזיז תוך כמה זמן, כל המסך נהיה אפור, ואז כאילו לתכנן את הכל זה נהיה נורא קשה. טוב, לא, זה כבר משהו שמוזר אצלך. רגע, למה מידנייט שם? בוא ניתן לזה לנסות להתרגל. כן. אני חושב שזה כבר, אני חושב שזה כבר כבד מדי, אני לא אוהב את זה. כן, לקח לזה יותר זמן לטעון את זה בהתחלה בשבילי, אבל עכשיו הוא מסתדר. יכול להיות שגם בשביל זה המפות של... באמת, זה יותר מדי. כן, עושה רושם שזה לא פיצ'ר שנועד למד מייג'. קוס! היו צריכים לחלק את המד מייג' להרבה יותר דפים, במקום מפה אחת... ענקית. אוף! אוף! אוף!
סורי. טוב, אני אעשה לך בוט הזה רגע. נחזור לדיינמיק לייטינגר הפשוט. I can see colors again. יש! עכשיו אני... יש למישהו בעיות ראייה? רגע, אני אתן את המחשב מחדש. יש כאן שניים שיש להם משקפיים. מלודי לא רואה. למה אני רשום 10 פיט? אה, כי אני מאחורי שיר. שיר, תזוזי אחד ימינה. גם טוב. לא הבנתי, למה? אבל אני צריך להיות אחריך. צריך להיות אחד מאחוריך. זה לא הגיוני. זה נראה בסדר? למטה. את כאילו פונה שמאלה. רגע, רגע, תפסיק לזוז. אוקיי, כי זה כן נראה בצורה מוזרה. כן, אוקיי, תפסיק לזוז. אני מפסקתי. סטאפ מובן! 30 פיט אמור להיות, נכון? צריך להגיד לו 1, 2, 3, 2, 3. אני אעביר את זה לחדר למעלה כי הוא גדול לראות אם זה יוצא את ה-60 הנורמלי. לא, זה 60 צריך להיות. אוקיי, אני רואה אתכם. אנחנו לא רואים אותך. אוקיי, אוף, בסדר, בוא נשך. זה סטנדרטי. אין משהו עוד בעיות או שאפשר להתחיל? כן. אוקיי, אז לי זה פועל. אוקיי, כולכם גילו נשיב. אני מוציא לשון ל... undead, כן נחש, אז אני מציג עכשיו נחש, אבל... איך הוא מריח? כמו מה הוא מריח? או, נייס! או, נייס! הבסתי את קיילו! הבסתי את הפלאש גולום. עם גלגול של 3! ייקח לי עוד רגע, הוא עדיין טוען אצלי. זה שאני רואה אתכם לא אומר שהוא סיים איתו. כמה יש לך פלוס לאינישטיב? אני אגלגל לך בינתיים. לא זוכר, בוא נגלה. פלוס 5, לא, פלוס 4? פלוס 592.34. נניח שפלוס 4. אוקיי, כל אלו... נסגר! כל אלו... שוב חושבים את your connection is בלה בלה בלה. Your connection is not very good. שיש! איזה גלגולים? כולם בסוף. לא, לא כולם בסוף. טוב, לא, יש אחד עם 18. ערן, תטיל בשבילי בבקשה. תטיל. אני עושה רפרש לעמוד, הוא לא זורם לי. והאינטרנט שלי סבבה כרגע, והסיבה שאתם רואים אותי כרגע והמצלמה שלי עובדת ואני רואה אתכם, זה כי אני נסעתי הביתה כדי להביא את המודם שלי כדי שיהיה לי חיבור מהיר ונורמלי. והמודם שלי לא תלוי דירה. מה זאת אומרת? אני לא מכיר מודם תלוי דירה. מה? מה זה מודם תלוי דירה? אם אתה עכשיו לוקח את האינטרנט שלך, את המודם שלך, הולך לשכנים ומחבר, אתה יכול לגלוש? בטח. רק מגדיר אותו רגע. זה בעייתי כי הבניין שלי חדש ומאוד מבודד ולכן אינטרנט בקושי עובד לחקירות. לא, אבל אצלהם, אם תחבר את זה לבית שלהם, תוכל לקלוש אצלהם בבית? אין סיבה שלהם. אני עובר מדירה לדירה חופשי, המודם שלי הוא כמו פלאפון. כאילו, יש לו כרטיסים, הוא מחובר ל... מודם על סים. זה עניין אחר. אוקיי, אם לא יודע, אמרנו שכולם מופתעים חוץ מקיירו. אנחנו לא מופתעים. אני רואה את הכל שחור ואני רואה את הדמות שלי, זה קצת מוזר. אנחנו די לא מופתעים כי ראינו אותם. זהו, ראינו אותם, אנחנו לא מופתעים. עמדנו, הסתכלנו עליהם ואז... כאילו, בדיוק באנו לתכנן מתי לתקוף אותם, אבל הם פשוט הופיעו מעבר לפינה, אז... אוקיי, אז אברוס התחיל. טוב. רגע, מה היה ה... זאת אומרת, אני מניח שאמרתם משהו בסגנון של 3, 2 ו... ומה היה התכנון? לא. כולם לתקוף ביחד בעוד 3, 2, 1, ועד הם פיניהם בום ופיניהם מעבר לפינה. לא, הם פשוט באו וירו... העוקץ בא, התחיל לספר לנו דברים, ואז הם רצו אחרי העוקץ וירו בו. לא, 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 זה היה כמו שערן אומר, אני זוכר כי היה את הקשר הטלפתי ואמרתי לכם, טוב, כולם להתכונן לראות בעוד 3, 2, 1, ואז הם הופיעו. אוקיי. טוב, קיצר, בוא נשחק, יאללה. יאללה. בלאד, בלאד סונג, שנייה, רגע. אוקיי. אני לפניך תקפתי עם רפיר. דאם. של הדמות הלא נכונה אבל. דאם, בוי. אוקיי. דאם, בוי.
טוב, אברוס מתחיל לרקוד. הופתיע במיוחד. מאורקד. הולך לפה, ג'אז. קלאסי. האם יש פאקסים ברקע? על מתים, אני בחיה לא נכונה. רגע. יש לך עוד ווילד צ'יפ, לא? יש לי עוד שתיים, כי אנחנו. אוקיי. ואני אטיל. קסם. אוקיי. טוב, פה פיירבול, ננסה לחכות את קיירו. Can you even see that far? כן. יש לך דארק וין 60, לא? כן. אז אתה יכול לראות עד, פחות המשפשת מאחורי הגולם. למה, אני רואה גם פה. אתם רואים את זה קורה כמוני? כי אני רואה דרך קלור, אוקיי. אחרי 5 דקות זה יתעדכן לי. שקט. אני שיחקתי ככה במשך רבע שעה בשבוע שעבר. אוקיי, אז אני יכול קצת אחרי הגולם, לא, אבל זה לא שווה אם אני לא רואה את האחרים. לא יכול לראות את האחרים, אבל לא אומר לי. רמז, יש לך תזוזה. כן. לא, זזתי את האחרים, היא יכולה לומר לך איפה היא רואה. ואז אני יכול לזוז לפה, אוקיי, אני אזוז לפה. די. זה עוד שתיים. ירדת מהמטטה? כן, אני על המטטה בכלל, מה אני עושה? נכון, אני לא יכול לזוז. אז תעשה רדי. כן, אני אעשה רדי לפיירבול ברגע שאני אראה אותם ביחד. זהו. אוקיי. אז עכשיו, בחורצ'יק שלנו פה. וקלו זז לפה. בוא נראה כמה. אוקיי, אני צריך לכוון את הוויז'ן שלו כי הוא מאפן. בלי דינמיק לייטינג, everything freaking sucks. זה די נחמד אם אנחנו מחוץ לטווח ויז'ן שלו, זה אומר שלא צריך דארקנס. אוקיי, אני צריך that you will have sight. אוקיי, הוא יכול ללכת לעזאזל. לא. זה לא בנישמנט שחר. שאלה פיפול. הוא ילך עד לפה והוא יחכה. היירו. אני רואה משהו עם אור. האם כולנו אמורים לראות את האור? ערן? מה אתם רואים? אנחנו רואים משהו עם אור. כן, משהו אחר מפיק אור. אז סבבה, אז אנחנו רואים. נהדר! בום! אז הוא רואה את המטרות שלו. אוקיי, מעולה, אני זז עד... רגע, אוקיי, שנייה, אז חכה לפני שקיירו זז. רגע, מה היה הרדיאקשן שלך? שאני רואה את האויבים ביחד. אוקיי. אני רואה אותם ביחד. אוקיי, אז למה אתה מכוון? פה. בוא ניצור עיגול. אני רוצה לעשות לקלול גם את הגולם, אז כאילו. זהו, אגב, ערן, נקודה לשיפור לפעם הבאה. אם יש לנו כבר, פמיליארס שהם דמויות לכל דבר, פשוט תכין דמויות שהם פיירבול או זה, כאילו על פי רדיוסים. זה בעייתי לשמור את הטוקן הזה בגודל המתאים. אני גם הצעתי את זה, ניסיתי לשלוח טוקן לפי הפיקסלים שתמיד יהיה בגודל המתאים, זה לא פעל? יש לי כזה של אש ויש לי כל דברים כאלו, אבל כשגוררים את הפנימה הם לא שומרים על הגודל. בכל מקרה צריך להגדיל את הגודל מחדש. סבבה, טוב כן, אז פה... למרות שלמען האמת, בוא נעשה ניסוי. אני שולח לך טוקן, סבבה, אני שולח לך טוקן. אם אני פשוט שם פה פיירבול ואני אומר לו, אם אתה מגדיל אותו ואז שומר, לפי ניסיון שלי זה נשמר בגודל. לא, הוא לא נשמר. אני צריך אותו 8 על 8. השאלה שאני שואל אתכם, למה לא לתת לו פשוט אור על המקום פיקסלציה? אגב, תשמור את הטוקן של... אתה צריך תמיד להוריד 2.5, יואל. אגב, רמז, תשמור אחר כך את הטוקן של הפארבול. יש לי אותו. מעולה. אני אצטרך אותו עוד רגע. אז זה הפיצוץ, הוא יכול לכלול את הגולם. אני ממליץ לעשות על הטוקן. ערן, תעביר אותו לתחתית הלר. כן, לתחתית הלר, ואז נראה את כל הדבר. נפלא.
אוקיי, אז אמרנו DC 16. You, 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 and you, and you. And you. לא, רק אלו. Save for dexterity. Fail. Not so good. Fail. יש לו יתרון? החברה האלו, בוא נראה. לא נראה לי שלא. נהיה. מה תקשיבו, דעה שפגעת בעוד אחד מחוץ שאנחנו לא יודעים עליו זה נפלא. שאלה אם זה חבר, אויב, מי יודע? זה אולי בכלל אשליה של אוסף הרפתקנים בלבל 3. קודם הורגים. לא, זה חבר מהפורס גריי שפשוט הם חטפו ועכשיו באנו להציל, אז שרפנו אותו על הדרך. בסדר. אוקיי. הוא יגיע פשוט לחיסרון ויצא לו 1 ו-2. אז פלאש גולם. רגע, למי שאתה 6? אני יודע למי שאתה 6. אני צריך לעשות את זה בקבוצות פעם הבאה. כן, אני יודע למי שאתה 6. אוקיי. כן, 2 ו-6. אז פלאש גולם נכשל, חטף. 31 פעם. 31 פעם. פעם דמג'. הבחורצ'יק הזה גם נכשל, הוא יחטוף עם אחד fire damage. אין לו שום דבר מיוחד חוץ מזה. ואז מי היה ב-roll to GM only? אז בזמן החישובים, שיר אומרת לאברוס בראש. שם לי ראוט דם? ראוט? ראוט. בוא שנופיע מאחוריהם ונתקע אותם בין פטיש לסדן. ריין או דה ראוס? אני איתך. ריין? You need a ריינו? I can do ריינו. ריינו יעזור האמת יוי. אני איתך שיר. אוקיי. זה היה פיירבול. עכשיו אתה קיירו. אוקיי, זזתי לכאן, עכשיו מי זה? לא יודע, מי זה? לא יודע, מה אני רואה? אתה רואה אדם לבוש בגלימות, מחזיק מנורה קטנה, לכן האור, ולמרות שלך זה לא משנה, והוא... נראה כאילו מחזיק מטה כלשהו. מסכים. טוב, כרגע אני לא יודע אם הוא חבר או אויב, אז אפשר טוקן של פיירבול? כרגע אני לא אכלול אותו. You guys are the worst. זה בסדר, עדיין לא מבין שלי. אם תשרוף לי את הספר, אני שורף אותך. איראן, שלחתי לך empty token for fireball, אני יכול להכין אחד שטותי כזה גם בשביל... זה לא נורא משנה. אוקיי, אז בוא אני אטיל את זה. אני צריך אלט ושיפט. טוב, נו, בדרך נקרומנסר, ואז לא שקפים שלו לשם. נייס. תנק יו. הוא עושה את זה ברמה 5, אז... בסדר, באמת נזק. כן. סביר. אוקיי, אז... פלאש גולם. נכשל. נה, חבר'ה. רגע. תתעלמו מהעיגול הירוק מלמעלה. כן, רציתי להכין לך גם עיגול ירוק כזה כדי שיהיה לך טוקן קבוע, אבל איזה יצ'וזרן? מיה, אני צריך אותו במקום אחר כרגע. Go to the map layer. איך זה עוזר לך שאתה רואה את זה in the map layer? זה עדיין יושב לך על אותה נקודה ומפריע לך. כן, אבל אני צריך... הוא לא יכול לבחור את הטוקן בתוך הטוקן לר. לא, זה לא מה שאני רציתי. אותך לפרונט, ואז למאפ לר. תודה, עכשיו אני יכול לראות. כי ככה אני יכול לבחור דברים בלי לבחור את הפיירבול. אני מאוד אוהב שקיירו כאילו נמצא הכי קדימה, הוא כאילו המיטשילד שלנו. ככה יש לו הכי הרבה HP.
כבר לא. אותו HP כמו של הדרואיד. אוקיי, אז אחד הצליח ואחד נכשל. לדרואיד יש 430 HP. אז בוא נראה, חצי מ-35 זה 17. אני תמיד אוהב את המתמטיקה של 3, של 5. אל תדאג, ירדינט עוד רגע. כן, זהו, הוא מתפרק בכל מקרה. ביום. נחמד, זה כאילו אנחנו... פשוט פיירבול פורס אסק לידר. כן. טוב, תקורידים תקפו את זה. When one fireball doesn't cut it, two fireball will. Find the hole! Something wrong! Find the hole again! wait, still moving, fire in the hole! אני רואה לראות שעכשיו זה עובד כמו שצריך? היה לי כזה בצבא עם טנקים. ואז שני החברה אלו גם תנו לי back save. אין, אבל לא רואה. מי שעברת גדר, בום, פלשט. זה היה בבבלון 5 שהם אמרו If it moves, shoot it. If it doesn't move, shoot it twice. They're probably hiding something. ההגדרות משחק של ג'זה ארנב זה run as fast as you can, shoot everything you see. If you can't shoot it, take it. לא, ההגדרות של ג'זה ארנב זה when you're a little rabbit, carry a big gun. אוקיי, זה היה פיירבול. ובגלל שיש לי עוד קצת מובמנט, אני מניח כי הייתי משהו כמו כאן, ויש לי איזה 50, אני לוקח עוד איזה 20 אחורה. יש לך 50 מובעם, אתה יודע. כן, עם המטטה. 50, אל תשכח. כן, אף, מכוון את המטה, זורק פיירבול וחוזר. הם עדיין בחיים, חלק מהם. אז. הם עדיין בחיים חלק מהם. יש לי רק משהו לך להגיד לך? צריך? האם חלקים מהם חיים או שהם כולם חיים? חלקית. כן. כולם חיים חלקית. כן, כן, זה המילה הנכונה. נקסט. שנייה, אני רוצה לדעת שזה מכוון, כן, זה מכוון, אוקיי. מי משחק עם המתקן ספירה לילדים? עידן. עידן מחייב. אוקיי, באיזה גובה קיירו? הוא... המקסימום פה זה 10. 10? לא, אמרת 10 פעם קודמת. 10, כן נכון, כל התקרה פה היא 10. אוקיי, אז הוא 10 פיט. החוצה מהמנהרה יוצא מה שנראה כמו מינוטאור, רק הוא... הוא חצי ככה מפורק מצד אחד, חצי עדיין קביל, יש לי הנדאוט בשבילו. מי הזמין המבורגר? למינוטאור לא אמורות להיות ארבעה רגליים וחלק של בן אדם מקדימה? אתה רוצה אותו אקסטרה וול דן? אני חושב שהוא כבר אקסטרה וול דן. כן, כן, זה בשביל מח העצם. ואז אתה רוצה. או סקלטון, כן. אין בה הרבה בשר. קיירו, אתה מקבל ממני אחד כוכבים על... בישול. ביקשתי מדיום, מדיום, מה אתה עושה לי well done? עידן? אני אביא לך לארג' בכלל. אתה במיוט? אוקיי. קיירו... אני שואל את קיירו טלפתית. אתה רוצה עזרה איתו? אני יכול לחסל אותו לבד. אוקיי, אז אני לא אתערב. ואני עושה patient defense. אוקיי. ורגע, ואני אלחש למידנייט. לא, בעצם, רגע, שנייה. הנטייה הראשונה שלי הייתה ללחוש למידנייט. אני שומר אותך במקום בטוח, אל תדאגי. אבל אני אלחש למידנייט. מידנייט, את רוצה להגיע לאנשהו? את רוצה לעמוד איפשהו במפה במקום מעניין? אגב, עידן, שתדע שזה לא patient defense אם אתה משתמש באקשן שלך לדיפנס, אתה לא צריך לבזבז את זה כי...
לא, זה הרגל לקרוא לזה ככה, אני לא הייתי משתמש, אבל כן, אתה צודק. לברך לפה הייתי שמח להתקדם. הבנתי, אז בעצם אתה אומר לי, get me halfway there. אוקיי, אז אני אזוז halfway there. תביא איתי את כל הפמליה בבקשה. מידנייט בויינה. תודה רבה לך. מעולה. ו... אני אעשה... patient defense. אתה יודע מה? אני אשלח דווקא את, את רביט להישאר פה. כאילו אני לא אקחתי את רביט. וזהו, אני אכנס ל-patient defense. איפה שמידנייט בבקשה, תמוד. אוקיי, אז יוויש. אוקיי. אני ארוץ קדימה עד שמידנייט תגיד לי סטופ. אתה חוטף מין ביס כזה. בחור הזה ילך לכאן, ומכאן הוא יכול לראות. לראות או לראות? כן. כן. אז צ'ינג צ'ינג על מי? על קיירו. זו הייתה המטרה הראשונה. קיירו בסדר. 20 פוגע. אוקיי, אז 20 פוגע. כן, אני אחיה. אוקיי, אני אקח את השש נזק. ועדיין היה לי temporary points, אז עדיין יש לי עוד חיים מלאים. כן, זה אקשן לאפטילס. מידנייט? כן, אתה יותר דקסטריטי ממני. בגלל שמידנייט היא משנה צורה לצורה שלה, בואו נצמצם. אז היא נופלת על צל? היא מחליקה מהשרוול שלו לבין הרגליים ומגיעה לצורה שלה בגלל שהיא מידנייט היא יכולה להיות בתוך ליבו של מישהו אחר. What she is. אני מתאים. אין לי רדינג דמג' בקשיט לשום דבר. תעשה קריטיקל היטס דמג'. אנחנו מדברים על 10 פיט גובה סך הכל, נכון? כן. אוקיי, אישי פרשה. נראה לי יותר משעשע לקחת את מידנייט, אבל שיר כבר לוקחת את אברוס לשם. את רוצה לזרוק את אברוס? הוא יפול זה, יקב לו. כן. I don't know what to do. Do something. באמת? סורי. לא, אני לא יכול. לא משנה, אני לא... אין לי שום דבר יעיל כרגע לעשות. סורי. סבבה. אריי! יס? שיר עכשיו מתחילה לדבר מאוד מהר. תופסת את אברוס ואת המטטה שלה. ומופיע, בוא קדימה, מהר, ומופיע כאן כי זה quick and dimension door. לאן? אתה רואה את החץ? לכחול? עכשיו לא. ממש לפה, היא מניחה את עצמה פה בקצה הזה. You can see that far? Dimension door אתה לא צריך לראות, אתה צריך לציין מרחק ומיקום. אוקיי, go for it. כן, לא, I go for it. כן, רגע, אז את שיר... את אברוס. שיר אברוס ומלודי. לא, מלודי לא, את מלודי לא יכולה להזיז איתה. אוקיי. אתה יודע, הבלוק פה ובלוק פה כזה. תפוס את זה, ואז תפוס את זה, ואז בואו איתי. תודה. פונק. זה ילף טס. What the fuck? ושיר אומרת, סופריז וזארד! שהיא מגיעה לשם. יש פה עוד שלוש מהם! האם היצור הזה נראה אנושי? איזה סוג... חכה שנייה. עכשיו כשאתם פה. סופריז ויזארד?
כן, זה נשמע הגיוני. ברגע שאתם פה, הוא פשוט ככה מסתובב כמוכם, and you explode. פשוט מטיל את זה על... הוא מטיל את זה על קיר מאחוריכם כדי שזה לא יפגע בו, אבל... פיירבול? פיירבול? כן, גלו דק סייב. קאונטר ספל! פאק יו! קאונטר ספל תכלס הוא לא השם הנכון לפעולה, זה... פאק יו ספל, זה לא קאונטר. זה ה-in your face ספל. זה מזכיר לי שהייתי בדיון היום שאמרו שעם קבוצה שכולם קוסמים יהיה יותר מהר תור שכולם עושים קאונטר ספל אחד לשני לתור שמישהו יבחר לחש. אוקיי, עשית קאונטר ספל. שאפעל או משהו נוסף לרעב? לא, זה מה שעושה. הוא גם חיכה לראות משבלתי עליו פיירבול and you appeared. אז... לא ציפה שיעשו לו קאונטר. אוקיי, אז... והוא לא הכין קאונטר לקאונטר ספל שלו, אז... טוב, אז שיר, תזוז לכאן. שאבורוס עכשיו צריך להיות פה מאחוריה, תזיז את עצמך, ותגיד לו, בק! וזה 1-2 בק! כן, זה יפגע בו, אז הוא עף על המינוטאור. רגע, לא, שנייה לפני שהוא עושה את זה. אני רק אדגיש שאני שצל מדריך סלסה מוסמך, ולכן אם קיירו יפגע באותה דמות ויעיף אותה חזרה, אז צל יתחיל לספור ולבת 2-3 ולבן 6-7. אוקיי, זה עשה מה שרצית. היא תסיים את תורה בחמש פיט גובה צמודה אליו עם קיר מהצד שלה כדי שמילוטר לא יתקוף. תשים אותה מאחורי כאן צמוד גם אתה או לידה, אתה יודע, עדיף לידה. כן, תשים אותך לכל לידה. זהו, היא תסיים את תורה. אוקיי, מלודי היא תזיז 60 פיט למטה, זה הכל. אוקיי, בואו חזרה לאיפה שהייתי. אוקיי, אז הבחורצ'יק הזה עושה אחד לכאן ואז לכאן ופשוט בריצה וואק בשיר עם הגרזן שלו. לא פריץ, יש לו משהו יותר חכם לעשות, אני חושב שכן. כן, לעשות וואק למטאטה ולא לשיר. לעשות וואק לאברוס ולא לשיר. לא, הוא בא ונוגח בך עם הקרניים שלו. אז גור אטק. פספס. ולא משנה. וזהו. הגולם פה למעלה, אתה אומר ככה, הוא עולה באש, הוא כזה מתחיל לצרוח בצרחות גדולות. ואני חושב שזה אפילו מפעיל את הברזרקר שלו. וואו, הוא עושה רמחת בברבריאן לפחות. Let me roll. לא, זה שלוש רמות, ברזרק זה שלוש. זה גם לא מביא לך אקזוסטשן, זה... בגלל זה אמרתי לפחות, כי לא ידעתי באיזה רמה זה. עכשיו אנחנו עוזרים לך. העיגול הירוק שלי. המון דמויות מורכבות, אוקיי. הוא ירוץ עוד לכאן אני מניח, כי זה גם מה שהוא יכול לעשות. הוא מנסה לתפוס את קיירו שעדיין לא שם. אוקיי. קאץ' מי שהוא כן. הבחורצ'יק הזה, 1-2 לפה ולכאן. כן, באמת הוא יכול לעבור דרך בני ברית, אז הוא פשוט רץ לפה ולכאן, ואז מסתובב ונוגח באברוס. היי! אתה רוקד על מטאטט!
אז גור אטק. פוגע. רן, I'm just saying, כאילו לוקח לך כל כך הרבה זמן להסתדר עם הדמויות האלה, אנחנו מצפים שאתה תהיה לפחות כמו מאט מרסר. הוא לא צריך להתעסק עם רול 20 שמגיב כל כך לאט. כן. אוקיי, אז 26 פוגע. אני ציפיתי לתירוץ יותר נכון ממך. הוא ממציא על הרגע את מה שהוא רוצה ואף אחד לא ידע. אני מגיע פתוח. אז 26 פוגע. ואז הוא מוסיף על זה את הצ'ארג' אז תוריד עוד 16. זה אותו פגיעה? כן. נייס. ותעשה סטרנג סייבינג ת'רו. פורס מובמנט, יכול להיות בעייתי, אבל אתה תהיה מעופף. יס. טלפתית. תעשה רדי אקשן למי שאתה מגיע אליו, אוקיי? האם אברוס מרגיש שמשהו בגודל של מסעית, למרות שלא יודע מה זה, נכנס בו? האם הוא מנסה להחזיק את המטאטה או שלא? או עוזב? לא. הוא לא יקח את שיר איתה. אז אברוס נופל פה על הרצפה והוא, כן, הוא פרון. אוקיי. ואז הוא מתקרב אליך ועושה עוד גרייט אקס אטאק. למרות שהיית רואה עזר לו. און דה גרון. הדברים האלה מסוכנים. כן. הבחורצ'יק השני... אני לא יודע אם הוא יכול להגיע אליכם כרגע. אז הוא פשוט יעמוד פה. באמת הוא יכול להרביס לשיר עם הגרזן שלו. כן, הוא לגמרי בטווח. כן, הקיר הזה לא יפריע לו. אולי זה half cover? לא משנה. כן, half cover. נשמע רגיני. בכל מקרה זה לא מספיק. אברוס. אברוס קם על הרגליים. זה היה... מתיש. טוב. ואתם רואים חרב, צללים מופיעה לו ביד, הוא הולך לבחור שעומד פה קרוב, כאילו הולך מתחת לשיר כשיר מעופפת באוויר. אני חושב שברגע שהוא רואה אותך שולף את הדבר הזה, הוא עושה קאונטר ספל. נייס. אני לא יכול. אין לך סלוטים? לא, בזבזתי את הסלוטים על הבלייט. אוקיי, ואוקיי, טוב, אז אני פשוט אתקור אותו. יש לי רפיר. האקשן זה לא היה להטיל את הלחש? לא, זה בונוס אקשן. כן, זה בונוס אקשן. על האשף? כן. אז הראשון פוגע בו, והוא כבר לא יכול להטיל שילד, אז בכל מקרה גם השני יפגע בו. אני עדיין יכול לתקור אותך, ביץ'. סיימת? אני חושב שהדבר, כן, נראה אנושי, אני חושב שהדבר היחידי שמתאים שהוא יגיד כרגע זה save them, save them, hurt me, hurt me, והוא פשוט נעלם. אוקיי, מה שאני עושה, אני אראה את שני האלדריץ' בלאסט שלי על הסקלטון מינוטאור. רגע, הטלף, יש פה הטלף פה למטה שבא ומציק לאברוס. כן, מה קיירו עושה? שני אלדריץ' בלאסט עליו. זה בחיסרון, לא? חיסרון? רגע, השאלה היא האם הוא בטווח של מילים. כן, כן, כן. אני 10 פיט מעליו. לא, אתה בגובה, אתה תופס את המרחב של בין 5 ל-10 פיט הכי גבוה שאפשר, והוא פשוט יתקיע לך ראש בראש. אוקיי, זה בחיסרון. אתה רוצה שאני אזרוק עוד פעם, שנגיד שזה היה ה-17 הראשון? זה ה-17 הראשון. ה-17 הראשון מעיף ומפרור אותו לערימת עצמות. אוקיי.
הבנתי, באופן עקרוני תכננתי לראות גם את השני עליו, אז כבר אין טעם שאני אזרוק אותו. ואז אני מניח שאני במילי גם מול זה בעצם. כן. טוב, אז אני לא זז. זהו, זה התור שלי. צל. אוקיי. לי יש בקשה. אני חושב לבקש. אני קיבלתי שדר טלפתי שאומר תכין את עצמך ל... ואני רוצה לטעון שמלודי ואני, מלודי מידנייט ואני מכירים אחד את השני כל כך הרבה זמן שאנחנו פועלים בסינק מוחלט ברגע שאנחנו מתכננים משהו, או שפשוט יש בינינו טלפתיה. לבחירתכם. אני חושב שאתה טלפתיה. כן, אני יודע. ואני הייתי רוצה לעשות משהו, ואז לחזור למקומי, ולהכין את הידיים שלי כדי לתפוס את היצור שהולך להופיע מתחתיי, ולהישאר רחוב עליו. האם זאת אופציה? What? אני רוצה ללכת, לעשות מלא מלא דברים, ואחרי זה לחזור למקום שלי, אוקיי? ולהכין את הידיים שלי כלפי מטה, על מנת לאחוז ביצור שהולך להופיע מתחתיי, ולדהור עליו. איזה יצור? אוקיי. כי מידנייט הולכת לשנות צורה. האם אתה מדבר על רדי אקשן למאונט? תסביר, אוקיי, אני בעד סיפורי, אבל אני פשוט כרגע לא מבין אותך, דבר במכניקה. As you wish. תיארתי לך בערך את מה שאני רוצה לעשות, אני מקווה שאתה תאפשר לי לעשות את זה כשזה יקרה. מה שהייתי רוצה לעשות עם התור שלי זה את הדבר הבא. אני רוצה לזוז בבקשה לפה. אוקיי. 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 אני רוצה לתקוף את היצור שנמצא מתחתיי. אוקיי. אוקיי. ואם אני מצליח לעשות לו סטן, אז בשני לדחוף אותו 5 feet, כלומר לפה, ואז ללכת לפה ולדחוף בבקשה את קיירו בעדינות 5 feet downwards. אז הייתי רוצה לתקוף את הפלש גולם בבקשה. אוקיי, תתקיף את הפלש גולם. דרך אגב, אני מעדכן אתכם שהקוסם נעלם, כי אתם לא יודעים את זה. אוקיי. יש לנו קוסם on the fly. קוסם on the fly. קוסם on the invisible. Is flesh golem considered a construct? Because it was constructed. Yes, a flesh golem is a construct. Why? Because I have an adamantite dagger. לא, נגד objects. ניסיתי, ניסיתי. מה זה object? כלב. כלב, חתום. לצורך העניין, אני object, זהו, כאילו... Objection overruled. תגיד לו, I object. סבבה. תקיפה. על כל פנים זאת התקיפה שלי. כיסא שנמצא בחדר באופן חשי. אני אוסיף לזה גם את הסניק טאק שלי. ואני אוסיף לזה גם את ה-Please be stunned שלי. שזה איפה זה סטיינינג סטרייק זה. It is not. God damn you. God damn you. May I push attack? משתמשת רק בתקפה אחת, אז כן. I shall therefore push attack. רגע. כן, בסדר, יאללה זה. 24. לא, שוו זה athletics מול athletics acrobatics. אז athletics 19. הוא גם משתמש בטרנקט שלו, אז 25. הוא מסרב לזוז. I see. It is immutable and immovable. May I use my bonus action to do the same? הבונוס אקשן זה רק בשביל extra unarmed attack או flurry of blows. שאלה אם הוא יכול להגיד שאנארם דטאק זה שזה שוו דטאק. לא, זה לא עובד ככה. שוו דטאק בעיקרון יכול להחליף אטאק, בגיל. הבנתי. במקרה הזה אני אבחר לזוז אחד לפה. to brace myself. אתה רוצה לדחוף את קיירו או משהו?
לא, היות ולא הצלחתי להזיז אותו, אז אני יודע שה-forward trajectory ממני הולך להיות בכיוון הזה. אז הוא יהיה בסדר, הכל יהיה טוב. אוקיי. ומה שנבחר לעשות זה to brace myself. זה אומר? Brace yourself. מידנייט, את אמורה להיות עליי, אני משחרר אותך מתחתיי אם תרצי. אוקיי. בחורצ'יק הזה... יראה עוד... מובי להיות מתחתיי. יראה עוד שני לונגבואו על קיירו? אני אחזור אליך? אוקיי, אז יוויש, אז אני כן, אז אני אחזור. על מי אמרת? על קיירו. עליי? למה עליי? מה עשיתי? ויתפוס מחסה. 21 פוגע. זה כל מה שהם עושים? אין להם איזה שהם בוזן בונוס נזק? הדברים האלו? הם לא האמינו את ההורים הנוראים האלה עם 999 התקפות ו-6 מיליארד נזק! לא, באמת. 4 זה בדיוק, 4 זה בדיוק היה rest of the temporary. Takes 2 long bow attacks and that's it. אוקיי? אוקיי. מידנייט. רגע, צא לך אחורה? צריך חזר לעמוד עם מידנייט. זה היה מתחילה התכנון, אז אם השארתי את מידנייט מאחור, אני אבוא להיות עליהם. אז למה אופורטוניטי? אז אני אשתמש בקי פוינט בשביל זה, בשביל... איך קוראים לזה? Engage? Disengage. כן, disengage. לא, בעצם אני... מה פתאום? אני עושה בלינק חזרה. מה מידנייט עושה? מידנייט מחפש את קרנף, אבל אין לי קרנף, אז אייל... כן, לא הספקתי עם הקרנף עדיין, אתה צריך לתת לי... אוקיי, אתה רוצה את הילה שלך פה? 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 פה. אוקיי. מידנייט לא יודעת מה זה קרנף. כן, לא הצלחתי להשיג קרנף, אבל תרגיש חפשי לספק לי קרנף ואני אוסיף אותו. אני מופיע כקרנף, מעליי יש מונק, מי פה הופיע קרנף? אני רוצה להדגיש שזה קרב מאוד מעניין שפעם אתה רוכב עליי ופעם אני רוכב עליך. אני דואר לכיוון הייצור הזה המסכן ועושה עתק. דרך אגב, תוריד שייפ שיפט אחד. 16? 20 יפגע בו. פאקינג גולם. אז אני עושה לו 2d5 פלוס 2d8. זה השתי די שמונה ועוד שתי די שמונה. ועוד חמש. שתי די שמונה פלוס חמש ועוד שתי די שמונה רגיל. מה קורה? אתה פשוט ככה משפל אותו על הקרן וזה ככה זורק אותו על הקיר או משהו? לא, אני פוגע בו עם הקרן ואז הוא פשוט רץ תוך כדי שהוא נפגש בין הקיר אליי. עושה לו מין... כן, אז כמו כל הסרטים האלה, אני ראיתי איזה אחרונה בברייקינג בד, פשוט ככה המכונית מוחצת לבן אדם, אז כזה ככה הקרנף מוחצת את הגולם על הקיר כזה... הוא עדיין חי או... לא, הוא מת. אוקיי, אז זה היה 20, ו... עוד... למה נהיה לי שבור כזה? אבל ש... לפה. שיש לי מונק רוכב עליי. יוטיוב. מידנייט היא חיירה. עכשיו אני מבין למה עבור סחריי, כי הוא ראשון ואני בסוף. אוקיי, פיר מלודי תזוז לפה ותגיד לה תזוז לפה ותגיד זה מבוי סתום ושיירה. לא, דווקא פה היא רואה מנהרה שהולכת ויורדת לפה מטה. כן, מבוי סתום לקומה. No more floor. Beginning of another floor. Same, same, new name. ושיר, תיקח את אברוס, תרד לי כאילו למטה, תיקח את אברוס, ו... אתה מוזמן להביא את השלוש את הקפטונטי האלה. Oh, they will. אתה בכיף. בוא נראה, אם אני אסמן אותו ואותו, ואותו, ואז אני אומר להם bulk macro עם great axe, זה אמור לעבוד. בוא נראה אם יעבוד לך או לא. לפני רגע הייתי יכול לתפוס את ה... הנה, הצלחתי לתפוס את הצלב. איפה שיר? חכה. לא קיבלת עדיין?
קיבלתי. אז כן, 26 פוגע. אז הוא חוטף 20 דמג' קולד. זה היה השני, אז מספר 3, אוקיי. הוא חוטף 20 קולד. אני הורדתי לעצמי את הנזק. הוא מסע של לחש ריכוז. היא נעה לפה 30. הנה לפה עוד 15. אוקיי. היא תניח פה עיגול יפה. אין לי רגע לבדוק משהו. רגע. מה הטווח של Beginning Radiance? רדיוס של 30. טווח שאפשר להטיל אותו זה 120 פיט, וב-120 פיט אתה צריך למצוא נקודה שזה רדיוס של 30. Yeah, I thought so. What is that? לא עשיתי את זה נכון? דרו יש 30 ו... 30. אוקיי, סבבה. אוקיי, תור מינוטאורים, אז תטיל לי את הסיכון. תעשה את זה שנייה רגע, היא תעשה את זה בתור קוויקן. תן לסיים. זה אומר 3 ו... האמת, היא תעשה דש, שזה אומר שיש לה עוד 55 פיט, שהיא תזוז לכאן, תראה שרק, שזה היה 30, ונשאר לה 25, אז היא תזוז לכאן, וסיימתי. מה? מה זה הייתה התזוזה הזאתי? היא רצתה לבדוק אם הוא שם, עשיתי דש. אוקיי. זה גם הקוויקן. אוקיי, תן לי את הסיקנינג רדיאנס. סיקנינג רדיאנס, סבבה. דיספליי, ו... damage, constitution save. אני רק רוצה לבדוק אם אולי הגזמת עם הגודל. אני די בטוח ששמתי 60 על 60, 30 רדיוס. אם אחד הצדדים יכול להיות שיצא 65 זה כי למשוך את העיגול אני לא... זה מה שנראה לי. That's close enough. סבבה. אוקיי. Nice, 2. אז הם בתחילת תורם עושים סייב, אוכלים נזק ואקזוסטשן. סבבה. אז מינוטאור אחד, והיא תגיד את המשפט, על מתים אינטליגנטים זה רע. לא קורה לו כלום. אוקיי, זה מינוטאור שני. שיר, בחירת המילים שלך לא טובה. זה צריך להיות על מתים אינטליגנטים זה לא חכם. לא יודע אם יש לו יתרון. אוקיי, הוא יחטוף את הנזק שזה 22 רדיאנט. הוא לא יכול להיות בלתי נראה, והוא זורח ברדיוס של 10 פיט בירוק. איך אמרנו סימון אקזוסטשן? 5 פיט. לא, הסימון זה היה... מה זה היה סימון של אקזוסטשן? כן, שים לב שהוא כן אמור לזרוח ברדיוס של 5 פיט סביבו בירוק. 5, ספציפית. כן, 5 פיט רדיוס סביבו, דים לייט. שאדינטייט יכול לעזור גם לאברוס לראות אם הם רחוקים. ומינוטאור אחרון גם נכשל. טוב שזה שכמעט מת, הצליח. ערן, זה כן הרמדתי שזה דים לייט, כי אם למישהו שקבלת מרחק ראייה זה כן יאפשר לו לראות את זה אם זה רחוק מדי. תן לי רגע, אני לא בטח אם אני יכול לתת לך זה, אבל זה אמור לעבוד. ואני אגיד לו שום אפיצור. אנחנו לא נראים, כן, אנחנו רואים. אם הקוסם שם, גם הוא צריך להטיל. עוד לא עברנו על כולם. הגיע פה, הקוסם אחריך בכלל, איזה 18. נכון, יש פה קוסם אחריי. כן, עוד לא תורם. אפילו יכולים לזוז ולתקוף אותם. כן, נכון. עכשיו, מינוטאור ירוץ אל שיר. וינגח אותו.
אז גור 9. משהו הרבה יותר גדול מגיע לנגוח בהם. כן, כן, היא צורחת עליו בפחד. תפסיקי! אף המוזר! לא אשכח גם מזה. פעם לא הבנתי למה אבא הכריח אותי עוד על מטוטי. צריך להתאמן בהכל, וזה עוד. לכל המצבים. 22. אוקיי. ו... שלישי. עכשיו זה 26. אני אוריד כבר את הספל סלוט. אני רואה לבדוק משהו. שזה אומר ככה. כן, המשיכו להסתער לכיוונכם. גם מהטלף צריך להציל. נכון, גם מהטלף צריך להציל. אז טוב, אברוס, מה אברוס הזה? טוב, אני מניח שאלו בלייד. סמן. לא יודע אם זה עובד, לא יודע אם זה עובד על מתים. בוא נגלה! אמת! הצל הזה עושה קאנטר ספלים. שיט, הם עושים גם דים לייט, אז אני לא מקבל איתו. לא נורא. אתה... לא, דים לייט אתה עדיין מקבל, לא? דים לייט צריך בסדר לך. כן, דים לייט זה טוב לך, דים לייט עובד. טוב, 20, אני אגלגל שוב למקרה ו... נגד מי? זה שלידי, היחיד שאני יכול לפגוע בו. אוקיי, מספר 4, יחטוף את שניהם, עוד 22 נזק. וזהו? זה היה גלגול אחד, רגע. זה היה ליתרון. זה היה ליתרון. אה. רגע, אז שנייה אני אגלגל שוב. כן. שנייה. אם זה יהיה איתי. נו. אוקיי, אז 26 סך הכל. אם אני כן נעיף את הדמויות שמתות, כי נראה לי שזה יעזור לו ביצועים פה. כן, גם זה פוגע. אז 26 נזק. סבבה. אוקיי, השלב שלנו יטיל Constitution Save. ואני מוודא שעושה את זה ל-GM, כדי שלא תראו מה מצליח. אנחנו פשוט נראה אם הוא מופיע או לא. כי הוא אמור להתחיל לזרוח אם הוא מופיע. DC-16. אין לו משהו נורא חכם לעשות. תגיד לי את ההגדרה של זה בדיוק. Take 4d10 radiant damage, suffer 1 level of exhaustion, emit a dim greenish light. This light makes it impossible for the creature to benefit from being invisible. אוקיי, אז אתם רואים את הבחורצ'יק. אני לא רואה את הבחורצ'יק, אבל אני צועק KILL THE WIZARD! DON'T BURN THE WIZARD! למה הבחורצ'יק שנהרוג אותו? לא, את עצמו כאילו, גם וויזרד. מה הנזק? רגע, אני אגלגל? 22, או שצריך לגלגל. אתה רוצה שיש באותו אחד? זה כבר למעלה, גלגל שוב. 20. 20. He drops dead. ויש לו אחד exhaustion. אוקיי, he's very exhaustedly dead. אברוס כזה, good job, שיר, good job. כן, הוא פשוט ככה קורס על הרצפה, אתה רואה אותו קצת ככה זורח בירוק, אבל המנורה של האדום מפיקה יותר אור. שיר פשוט אומרת כזה בראש, ואפילו הבגדים שלו מחוטים עכשיו. אני צריך לבדוק אותם, אולי יש לו בגדים יפים. קיירו. כן, אוקיי, אני זז עד לכאן, לראות אם אני רואה אויבים. אני אטיל קריאייט פייר על הגופה שהוא לא יקום, אל תדאג. אני לא רואה כאן אף פה... אבל... לא משנה מה אתה לף עשה או לא, אתה לף נעלם.
כן, אוקיי, אני רואה שיש כאן את זה, את 2. אז יאללה, אני אראה עליו 2, Eldritch Blast. Eldritch Blast. אל תמשמו מים, זה לא בריא. נשתדל. רק עוד אחד וזה היה 21. כאילו, בשני סיטואציות. כן. אוקיי, זה לא פוגע. 29 פוגע, אני מניח. מה? יש שני גלגולים. עוד לא ראיתי את 29. ה-29 היה הראשון. שאלה לי אליך, אז כן, על מי? רגע, על מי? על 2. על 2. שאלה לי, האם קיירו מחוץ לטווח הראייה שלהם? או שהאור לידו מספק תאורה? לא יודע. כי הוא שואל אם יש לי אדוונטג' או לא, אני חושב, אם הם רואים אותי או לא. אני חושב שהם מודעים לזה שאתה שם, זה לא... טוב, אין בעצם, אז הוא אף בסופי. כן. כן, הוא אף אסרפית. אוקיי, that's what I can do. כן. אני לא שומע אותך. צא לה לשתק. אני חושב למידנייט. את מתכוונת לרוץ לתוך הירוק הזה? שיר איתכם עם כולם בראש. You can always ask me to dispel it. Well, if there's no one in it, dispel it. זה לא לוקח אקשן הרעל אז. אז אתה מבטל את זה? כן, אני מאבד את ריכוז. אוקיי, לונק. צל will hold his action to attack whoever midnight comes into melee with. הוא יעבור לשבת יותר קדימה כדי שהוא יוכל לתת את האגרופים תוך כדי המכה. זה יהיה כמו לשכב על, על הקרנף, כשהוא מחזיק את הקרנף, עם יד אחת קדימה ככה. אוקיי. אז הדבר הבא שאתה רואה, זה את היצור הזה מגיח מעבר לפינה. הלו, יצור. ומסתכל על מה שהולך פה. ו... אני לא בטוח אם הוא אי פעם ראה קרנב מחייך לכיוונו. הוא יראה עוד שני חצים על קיירו. תמיד הולכים על הטיפלינג. זה רשלטינג. כן, מה, זה ממש כמו זומבי בלי מסקר שממשיך על הפקודה הקודמת. ואז הוא חוזר אחורי מחסה. אוקיי, מידנייט. טעם טו דסטרקשן. 1, 2, 3 לפה. אני רואה אותו? אני רואה אותו. ואני מסתער עליו. בוא נראה מה אני פוגע בו. רגע, גם אני רוצה. חכה בתור. רגע, תעצור רגע פה, איפה ש... אבל הגרוף שלי פוגע לפניך. איפה שהוא לא נמצא. רגע, לקרנף יש איזשהו... יש צ'ארג', לא? למה אתם... מה קרה לכל הדברים שלי? זה אמור להיות פה, ואתה אמור להיות פה. אוקיי. כן, מה קורה עכשיו? 17 פוגע בו? 17 אני מתקן פה דברים שתנות תוך כדי כל הזמן. You stop being exhausted and you stop being exhausted. הם קבלו פולטים אור יותר. כן, אני עובד על זה. 17 יוסי. לא תפוגע.
ועשרה גם, פשוט ככה, טוב, אני מתאר לעצמי שזה יותר כזה, היא מסתערת עליו, פשוט הוא ככה עומד שם כזה עם הקשת שלו, עדיין ככה מבט מופתע על הפרצוף, וכזה הקרן נכנס לבו, פשוט ככה אף על הקיר ומתפרק. זה משלוש אתה אומר. לא, הוא לא מציל. הוא מתפורר. די, תודה. לצל לא נשארו מטרות. טוב שיר. כואב. אנחנו צריכים לעבוד על הטקטיקה הזאת, כי אם היא עובדת, לך תמיד יהיה סניק אטאק אם אתה עליי, כי אני חבר שלך באותו משבצת. כן. I know. שיר, לא שומעים אותך. למה אתה במיוט? זה מסביר. טוב, שיר מצביעה על אברוס. שיר, תופחת לאברוס על הכתף בזמן שהוא רוקד ואומרת לו פאסטר, והוא בהייס. בתור בונוס אקשן. דאנס פאסטר! מסקו פאסטר, מסקו פאסטר. אז היא גם תופכת לו כזה מהר על הכתף. פאסטר! ו... תפוצץ את מספר 3 ליותר לכיוון. ננסה להעיף אותו יותר לכיוון הזה כדי שגם לקיירו יהיה משחק, והיא אומרת, קיירו, אני מביאה לך צעצועים! כמה מתחשב. שזה 1-2, וזה... 1-2. שניהם פוגעים ומעיפים אותו 20 פיט אחורה. היא תנסה שהוא יעבור, כן, לשם. והוא חוטף 18 נזק. ואני צריך... נכון, זה לחש ממש 3 אייס, לא 4 אלם. יכולתי לדבר על 4. לא, אבל כל זה נתבלבל בספלסטר. בעיה. זה שורף את הנחשים הרבה יותר מהר כשאייס פתאום רמה 4. סיימתי. לא, רגע. ומלודי תזוז לפה 30. ותזוז... לא, להתקע לי. 30 לפה, וזהו. אוקיי, מינוטאורים. ייי, מינוטאורים. הבחור שכזה פה מתחתיך מנסה לחוות בך עם הגרזן שלו. מי זה בך? בך. אתה הגבר היחיד בנקודה הזאת. אוקיי, סבבה. Go for it. 22 לא פוגע, אני מניח. לא. לא. הבחור שכשני ינסה להרביץ לשיר עם הגרזן שלו. גם לא. ומכיוון שהוא מצא את עצמו פתאום 20 פיט רחוק משיר, אז הוא הסתער עליי עם גור אטאק. לפעמים יש חיסרון לזה? יש... אין חיסרון. יש הרבה חיסרון, יש שני בוטים. היה איזה סלע קטן כזה שהוא לא שם לב. תודה רבה. טוב. הבחור למטה חוטף שאדו בלייד, כאילו הבחור מספר 2. תודה רבה חיים. נו למה זה כזה איתי רגע? אני מנסה בתוך כדי כמה דברים שאולי יעזרו לנו. אוקיי. לאלון אבל זה תמיד שלך לאט. כן זה מעצבן. אוקיי. Advantage על מספר 2. אוקיי, הוא נופל בערימת עצמות. נהדר, מספר 4. הוא חוטף את הנזק. נהדר, מספר 4. הוא חוטף יותר מדי נזק, סליחה. יותר מדי הוא אמר. מספר 4 נפל? לא. שיט, הוא לא עושה... אנדו לטונה של נזק. לא.
כמה הורדת? 91 בטעות? הורדתי לך נראה 119. אה, אז תוסיף 100. אוקיי, רגע, אז 2 נפל או לא? 2 נפל, 4 לא. אוקיי, אחרי שתי ההתקפות. כן. זהו. זהו. קיירו! Help over here! Alright. קיירו, הצעצועים שלך. אני מגיע. רגע, לא אמרת ששתיים נפל? כן. אני עדיין רואה אותו עם חיים. אני לא רואה אותו בכלל. אוקיי. אוקיי, F5. הבנתי. אוקיי, גם. אוקיי. גם מי רואה אימג' לדמויות האלה? מול שחקנים, לא מול ה... רגע, לאן קיירו הולך? הוא הולך עד לכאן ושני ילדות בלסט על שתיים, יאללה אני אגמור אותו. שתיים לא נמצא. שתיים מת! שתיים מת! הוא לא נראה מת כל כך. אוקיי, אני אעשה רענון ל... טוב, אז על שלוש. סיונה לא לדחוף אותו עלינו. הוא ימות עוד רגע, זה בסדר. אבק עצמות בפה. בכל מקרה הוא יעוף לכאן, זה בסדר. אוקיי, רעננתי, אני עדיין לא רואה את שתיים. אני גם רעננתי, אני עדיין לא רואה. ואני עדיין, אני רואה את שתיים. אני רואה אותו כאן. כן, אני רואה את שתיים. אחרי... כולנו רואים את שתיים, חוץ מאירן. זה מאוד מפתיע שהשעם לא רואה. אני לא יכול גם לבחור אותו, אפילו אם אני מנסה. טוב, אז טוב, זה היה על? שלוש. על שלוש. אוקיי, שניהם פוגעים, ו... גוף ענק של... של... של עצמות ומינוטאור. חובדים בשיר for... למה בשיר? הוא מועף לכאן for 10 bludgeoning damage. רגע, למה בשיר? כי הוא גדול, הוא פוגע בשיר. אוקיי, איזה דק סייב משהו. לא, הוא פשוט נופל עליך. אבל אני סופית באוויר, איך הוא נופל? אתה לא כזה כך באוויר. תשלוף את הקלף X הזה, תשלוף את הקלף X. אתה רוצה אני מניח? כן. צל שולח הודעת קשר. חבר'ה, מה קורה איתכם שם? יש עוד אחד. הלפ! קיל! תוריד אותו מהר. הנה, אתה שם. קם, קיל, פסט. הבנתי. חבר'ה, מידנייט ואני מתאמנים על מהלך מסוים. אנחנו בדרך. ואני... זה לא... נשאל... נשען עוד קדימה כשאני בעצם הראש של הקרנף עם שני אגרופים קדימה כמו סופרמן. אני אחזיק פיגיון בשתי הידיים. יאללה, מידנייט, go for it. אוקיי, מידנייט תזוז. אני אתחיל לזוז לכאן. כמה תנועה יש לקרנף? 40 ועוד 40, היא תגיע עד לפה כי זה כל המומנט שיש לה, ושלך, כי זה כל מה שיכלתי לעשות, להגיע אליו. אבל שלוש פרמקולית נמצא מול הקיר אמור להיות לפחות. לא, הוא פגע בשיר והתנופה שלו נעצרה. הוא מת, או לא? הוא חי? אוקיי, חשבתי שהזווית, הזווית כאילו תהיה לכאן, אבל כן. Large creatures, take it into consideration. נכון, alright. אז מי חי מכל הדמויות שאני רואה פה? שלוש וארבע, אני רואה שלוש ושתיים, שלוש וארבע. רגע, יש לי שאלה. אם אני נותן אגרוף ומפיל את המינוטאור, אז מידנייט יכולה להמשיך לשני? לא, אין לי מספיק. כמה עשית עד עכשיו? עשיתי 75. כן, הוא לא יגיע עד הבא, אבל הוא... הבנתי, בסדר, אז... בבקשה, הנה התקפה. אוקיי, אם אתה לא מוציא בוט שאתה מוריד אותם, זהו. לא, רגע, אם כבר נכנסנו לזה, אז תראה לאן הגענו, אז בוא נעשה גם את זה. You are ridiculous. 2-2. כן, בסדר גמור.
ב-75 רגע, יש לך פה חלק מהסניק אטק, חלק מהתיאור שאתה גלגול של הקריטי. ב-75 גריבן פשוט עוצרת ואז המונק עף עליו. כזה אפשר לתקוף את התקפה שלי? פליינג אלבו פאנץ'. אפשר? לא, אין לך מה. לא, על זה איך? אם מידנייט עוצרת בפתאומיות ואני ממשיך לעוף קדימה. לא, אם כבר אתה תעוף קדימה אתה תעוף לפה, אבל אתה יכול לזרוק על הסכין אם אתה רוצה. אתה יכול לזרוק על הסכין אם אתה רוצה. אני אעשה את זה. והייתי שומר גם את הסניק אטק אם הייתי יודע, אבל זה מה יש, בסדר. אקשן מובמנט, אקשן מובמנט, בבונוס אקשן אני קורא בכל המינוטאור השני בהתרסה. איך נשמע קרנף? איך נשמע קרנף שמתגרה בקרנף? יש לנו קובץ קול של קרנף. יש לי איפשהו את הקול של אולבר. הולי שיט, אני עושה 33 בקריטיקל היט. אמרתי, אתה מגוחך. אמרתי, אתה מגוחך. מה חשבת שתעשה? אוקיי, אז 23, 10 פחות כשזה לא קריטיקל. ושמונה נזק. אז שמונה נזק. סבבה. שיר. רגע, על זה. זה לא קיים, על ארבע. שתיים מת. בסדר. זה בג במערכת. לא, היה עליו צל כשאני הייתי, אז לא יכולתי לראות אותו, כי צל היה עליו. סבבה, הוא בג במערכת. אז... רגע, רגע, אתה רוצה להגיד לי שהמינוטאור שאני רואה הוא בעצם דז'ה וו? הוא גלישן מטריקס, כן. מה שהיא עושה? דבר ראשון, מלו דינה לפה את הדש שלה. המשיכה לזוז פה במעגל של האבן שהיא רואה שם כלום עם הבליינסייד שלה. אוקיי. ותראה, תגיד, קיירו, אם אתה לא אוכל את התעצועים שלך, אני לא יכולה לשמור כשאני מתרכזת על לחש וטיק טיק. Knock yourself out. לא, אותו, היא אומרת. Knock him out. לא, אותו. How do you finish this round of combat? אמרתי, לא, אותו. מציעה ומתעלבת מהמינוטר לחלוטין. לא, אותו. בו. סיימנו את הקרב? כן. אברוס קופץ במהירות ורץ. רץ. למחשף. Where is the book? Where is the book? במיוחד כדי שהוא יחפש מהר מאוד מאוד. אם הוא מנסה להגיע, מידנייט נעמדת לו באמצע וכאילו הולכת אחורה קדימה, לא, יכול לתת לו לעבור אבל לא נותנת לו לעבור. בהייסט 80 פיט בהייסט לזה אפשר לעצור אותי. What would you expect, where would you expect a mage to put his book? אני כאילו קודם כל מחפש בגלימות, מחפש בגלימות. לא, איפה אתה חושב ש... מחשב, השף לא מבש גלימות, איפה הוא שם את הספר שלו כדי שיהיה בטוח ולא ייפול? בג אוף הולדינג? או פה, או בתי כלשהו, אחד מהזה. אוקיי, אז אתה רץ אליו, אני מתאר לעצמי, אברס ככה מחליק על הבריקיים כזה, right to first base, ופשוט ככה מעיף את הגלימה, ואתה רואה שיש לו messenger bag קטן ונחמד, שפותח אותו ומוציא מפנים ספר. זה נורא נחמד שאתה חושב, זה אברס second base, אברס לא מתחיל בפרסט. לא, סליחה, home base, מחליק ל-home base. כן, אברס. All the way. ברגע ששיר רואה אותו מוריד, מרים את הספר, כדי זה משעשע איתה, היא מפסיקה את ההיסט, ואז הוא פתאום נעצר. אתה מעלעל בזריזות בספר, ואתה מוצא את הלחשים הבאים. שנייה, אני צריך לשנות פה משהו. אם כרגע לא הייתי קרנף, הייתי עושה לך minor illusion של הספר מתלקח, סתם בשביל הגב. You are evil. סליחה, בלי הקנטריפס. אתה יודע שיש ספרים שעמידים בהתלקחות ולמים. אתם רואים את אברוס קם, תולש דף מהספר, לוקח כמו כזה
גפרור קטן כזה מדליק ושורף את הדף. טוב, אחרי שסיימנו עכשיו לשרוף ספרים, אולי נעשה איזושהי מנוחה קצרה. אני לא שורף ספרים. ספרים שלא צריכים להיות. כששיר ניגשת לשם להסתכל, היא רואה שיש פה מין כוך קטן במערה, יש פה גם מערה בגובה 10 פיט, ויש פה שולחן עבודה עם דיו ועטים וספרים, ומין מיטה מתקפלת פה בצד ליד הקיר. היא יושבת על הכיסא ומסתכלת על מה שהיה לשולחן. יש פה כל מיני רישומים של דברים שקשורים לקוסמים. ועכשיו סקרול היה עולה ללבל 10. ושיר צועקת, אברוס! רגע, לא שמעתי. שיר צועקת בראש, אברוס! משהו של קוסמים כתוב. אני מסתכל גם על הספרים, לראות אם זה משהו שמעניין אותי. אני מחפש דברים סודיים בחדר, אז הנה פתחים סודיים. אוקיי. ערן, אני אשמח לתיאור של האזור שמלודי חיפשה במהלך הקרב אויבים בו. של אותו גוף של אבן. שנייה. אני כקרנף נשכב על המיטה. טוב, יש איזשהו ספר מעניין שמירן? בוא נגלגל ספרים, למה לא? שיר מחפשת כל מיני חפצים במגירות. היא שואלת אם מישהו לקח את את המטה ואת המנורה של הקוסם אולי מיוחדים. אני רוצה ששיר וקיירו יגלגלו קוף 10. בבקשה, משהו שני אחד מהשנים. אני משקיע 10 דקות בדיטקט מג'יק לראות מה יש פה. אני מנסה לתפוס את המנורה עם הקרן של הקרנף. אוקיי, יש שם את הספר הזה. ואת הספר הזה. וזה נראה שהשף הזה מישהו לא היה was taking notes. שאלה, עקב זה שאני טיפלתי בארכיון המפגר הזה של הקוסמים, אני מזהה את הקוסם בטעות? הוא אמור להיות חדש מדפים חדשים, כי הרי הוא צעיר. כי הוא קיים, הוא היה קיים. איך היית מזהה אותו? לפי הגלימה, לפי תיאור איך הוא נראה, או התמימים שלו, מנקיה זה לא מישהו שהוא, יש הרבה מהם. גלגל היסטוריה בחיסרון. שיר תשאל, לא משנה, אברוס ברח. לאן אברוס ברח? אלון יצא רגע. אלון הולך להתנחד עם הסוף. כן, כן, לא, באתי לומר, שיל תשאל את אברוס, איך אפשר לדבר עם מתים כדי לשאול את אותו שאלות ולגלות ממנו סודות? כן, הפרצוף שלו נראה לך קצת מוכר, את זוכרת את השם בתור קרסטיס. עוד פעם? קרסטיס. אני משדר את השם של הקוסם. אבל זה פחות ממש תדעת עליו. אוקיי. תבדקו בספרים שמצאתם, גנבתם. מצא, שהם שייכים לנו. אברוס כזה, אני לא יודע מה אתה מדבר, וכמובן שאברוס כתב על הספר, רכושו של אברוס. סתם זה כזה, אני לא יודע מה אתה מדבר. כן, זה כזה ככה, קרסטיס, סקראץ' טוב, אברוס הספלבוק, נאמבר 5. ערן, any hidden compartments or anything? לא. מה הסיכוי שהצלחתי להרים את המנורה עם קרן של הקרנף? קרן של הקרנף. גלגל דקסטרטי. של הקרנף? כן, של הקרנף. גלגל דקסטרטי. שורט רסט כולם? נעשה את זה ברגע שנסיים לקבל תיאור מהירן. אנחנו רואים ככה את מידנד ככה עם הקרנף כזה, כזה סופר בינוי כזה סלו מושן כזה, לא, ייי! שנייה, אני צריך לכוון שהוא כרגע לא מפיק אור, אבל מידנד מפיקה אור. אני מפיקה אור.
כן, ערן, תיאור של אותה לוק של אבן בבקשה, שמלודי חיפשה שם את האויבים שלנו בזמן הקרב. שוב, מה? הלופ אבן הזה, כן. שמלודי עשתה את הסיבוב כולו כשהיא חיפשה אויבים בזמן הקרב. כן. איך זה נראה? סוג של מעגל כזה, מערה שהולכת ומתחברת חזרה לעצמה. משהו מעניין שם או סתם? לא, מערה חצובה. משה? עצרו. שאל את קיילב. עצרו. עצרו אמרתי. רגע. רגע שמידנט ככה חוזרת והולכת ודורכת פה, אז חלק מהרצפה מתלקח, אבל לא באש, באיזשהו ניצוצות ירקרקים, and the ground explodes. אתם שומעים בטלפתיה כזה, oh fuck, and איפה היא בכלל? היא נמצאת ליד כל הפמיליארים. נהיה, איבדתי רגע זה? עשתתי אור פמיליארים לחלוטין. למה? הפמיליאר שלי לידי. הפמיליאר שלי כאן בכלל. כן. הנה. אני צריך לדוק מה הטווח של הדבר הזה? 20 foot radius sphere. אוקיי. אהה! אני אשתמש באותו טריק של ה... של הפיירבול. מה? אוקיי, צריך לשים למלא את זה. 20 foot radius זה 8 על 8. כן, אבל לא אומר שזה לא אש. אמרתי, אני אשתמש בזה של הקפיירבול, כי זה יותר נוח. כן, אבל הנזק עצמו לא יהיה נזק אש. או שכן. אם זה נקרוטיק, לפחות שיר תהיה בסדר. ואני רוצה ש... מידנייט וצל יגלגלו קונסטיטושן סייב. השאלה היא איזה נזק זה? זה פויזן. אז הוא חסין לזה. קונסייב. רגע, נכון, אתה עדיין לא עמיד לזה לחלוטין. נגד פויזן. נגד פויזן. אם זה רלוונטי. רמה הבאה זה רלוונטי. 18. לא דק סייב? אנחנו בטוחים שזה לא דק סייב? זה קונסייב. 10. אז... צל חוטף את המקסימום ומידנט חוטף את חצי. בום. וואו. 16 פויזן דמג'. Oh, that hurts so much. Oh, God. מה? מה גרם לנו לתחושה הזאת? פשוט ענן, ענן ירק רק פשוט התפוצץ מהקרקע וכרגע ממלא את האוויר. I move out of it and send my rabbit out of it. אוקץ נכנס לתוך המעגל של הפויזן ומחפש מה מפעיל אותו כדי לנסות לבטל את זה. כן, מלודי כבר לא שם. מלודי לא קיימת, היא לא במישור הנכון. אז כן, כרגע, מה שאוקס רואה זה שהוא לא רואה כלום יותר, מה שהוא נראה כמו... האם זה קלאוד קיל? משהו כזה? איך אתה יודע אם זה קלאוד קיל? אני שואל אם אני מזהה את זה, ראיתי קלאוד קיל בעבר. אז כן, זה אכן נראה כמו קלאוד קיל. הבנתי, אז... בידי צריכה לעשות עוד משפסת אחת כדי להיות לגמרי מחוץ לזה. האם אתה מבקש עזרה? כן, אנחנו מכריזים מישהו הטיל פה קלאוד קיל ואנחנו צריכים למצוא אותו, אני מאמר על greater invisibility או משהו כזה. טוב, אז ערן, מה? שיהיה את הזוז לפה. צל יעשה בלינק לפה והמשיך לראות עוד למטה, ואני מזכיר שצל יכול לראות בלתי נראים בטווח מספיק קרוב, אז הוא לא רואה, הוא לא בלתי נראה. שיר עושה דיספל מג'יק מרמה 3. שאלה, אוקיי, גלגל הבלתי צ'ק. אני שמעתי איזה קליק, משהו שאני דורך עליו. כשדרכת על הרצפה, זה נראה כאילו, אמרתי זה קודם, הרצפה כאילו התלקחה באיזשהו משהו שלא בדיוק אש, אלא ניצוצות ירוקים, ואז פשוט ככה... לא, שיר לא מצליחה לבטל את זה. היא תנסה שוב בהזדמנות הבאה שלה. שיר, זה לוויוסה, לא לוויוסה. זה הזדמנות הבאה שלה, מה?
היא תנסה שוב בפעם הבאה שהיא תוכל להטיל את זה, כי אני מניח שאתה רוצה שיגלגלו עוד פעם סייפס או משהו. צל יקפיץ אליו את רביט. איפה שם אותו? עליו, על עצמו. מידנייט מתחבט ועושה אמבוש למי שיצוץ, שזה מצחיק בתור קרנף. אוקיי. אתה רואה את הקרנף בתנוחת חתול שעושה אמבוש? אבא זה קרנף. כן, ואז עושים ככה זה, מין כזה, רואים ככה את הקרנף ככה שוכן ככה, מתחבא, ואז אנחנו עושים כזה פן החוצה מסביב לקיר של המערה, ואנחנו רואים את השפיץ של הקרן בולט החוצה. ערן, זה לקומה הבאה? יש גם מנורה עליו. זה נראה כמו מין הרע שעובד כלפי מטה. כן, כן. שירית קנה אותך בזה בדרך. אני שולח לכם בעת במחשבה, אצל מי הבור שלנו? אצלי כמובן. תושיט אותו קדימה ותן לאוקץ לקחת אותו, אני אומר, ואוקץ מגיע אליך. מהידע שלי, האם הוא ייפגע בתוך קלאודקיל? מה? מי? חפץ קסום? לא, למה? אוקיי, אז אני מעביר אותו. מעולה, אוקץ לוקח את הבור, עובר בחזרה דרך הקלאודקיל לכיוון הקרנף. איפה אתם רוצים להיות כולכם בסוף? מה זה? איפה אתם רוצים להיות כולכם בסוף? אני קודם כל אני רוצה לעשות שורט רסט בחדר ההוא שם שגילינו את הספרים. כולם רוצים? כן, החדר די מוגן כשיש לנו קלאוד קיל. כאילו חייבים לא לדעות לבחור. אני מקבל את הטענה הזאת. אוקיי. הבחור רצה להשתבש בזומב שלו בתוך קלאוד קיל. אוקיי, מה שמידנייט רואה פתאום באמצע שום מקום נפתח. זהו, השאלה היא, מה יש לכם כרגע בבור? וואי, זה ממש איטי, הרול 20. כתוב, זה מותקן. מה שכתוב זה מותקן. אני מצפה שאתם תדעו להגיד לי במקום שנצטרך לפתוח את זה מחדש. יש את הפסל של הינשוף מחדר 4 בקומה הזו, חמישה יהלומים, יש שלוש ג'מסטון, יש כתר, יש טובה, יש יהלום, דנג'ניר פק, חרב, 10 טורץ', 10 אויל. אוקיי, זה מבחינת מבח זה מספיק, היא לא יכולה להיכנס כקרנף. כן. הקרנף יכול להיכנס מבחינת הקודם. אוקיי, אז הקרנף רואה בורו נפתח מולו, ואוקץ כזה אומר, תיכנסי. פשוט שומעת קול שאומר לה להיכנס לבורו. אני לא מסתכלת על הקוד ומנסה לפגוע עם המנורה במקור הקול, כי אין לי מושג מזה. אני אומר לך בצורה מחשבתית, זה עוקץ. אם את הורגת אותו, אז שילמת. זה עולה 10 קול. הרגת שילמת. You break it, you buy it. רבותיי, לא לשים בחופה של אחות שלך, שברת, שילמת. אוקיי? זה לא עובד טוב. מה מידנייט עושה? מידנייט מבטאת על הקרנפיות. על הקרנפיות. טוב, ערן? כן. אהבתי לי שם את מלודי, עכשיו ניסיתי לגרור אותה, זה כאילו, ההגדרות נמחקו. מידנייט בצורת לארג' עוברת לפה. מעולה, אוקיי, תוסף בחזרה את הבור, הופ, ומעביר אותה בחזרה אלינו. רביט נחשב מת, כרגע. אני מודע למה שאתה אומר, הוא לא באמת נמצא שם, אני הייתי שם קודם ואני מסמן רגע את הסימוני רצפה שלי. צל, שיר כן אומרת לך, רד פה למטה, פני שמאלה, יש שם עיגול אבן, אולי תמצא משהו? אני אעשה את זה עוד רגע. מידנייט בודק את מסה הקרשים האלה בזמן. צל ינוח קודם. יש פה כמה ארגזים. צל ישמח לריפוי קל. הארגזים מכילים גיליון של נייר, דיו, עטים, 10 מנות קרב וחמישה 2 gallon casks of clean water. אוקיי. 10 מנות קרב. כן, כן, 10 מנות קרב. תיקח מה שאתה צריך משם. אני... מידנייט, סיכוי לריפוי? אני בודק כמה נשאר לנו מהגודל. עשתי טובה, תנוח, אנחנו עושים גם ככה מנוחה. כן, זהו, עושים שורט רסט. אני יודע, אבל אני רוצה את הרולינג דייס, איך שלא קוראים לזה. אני מנסה לצבור אותם. היט דייס.
hit dice. כמה hit dice יש לך כרגע? הרבה. רגע שנייה, אני עוד שנייה אני לך, אני אבדוק. רגע, נקרומנסר. יש לך כל מלא לפי שאני רואה. שאלה, זה נשמע כאילו תיארת שם ציוד לכתיבה בספר קוסמים. לא, יש שם גיליונות נייר וכל מיני ספרים לכל מה שאתם רואים פה בשביל כנראה בשביל שהייה ארוכה. אז גיליונות נייר ודיו, יש לך מספרים בערך להביא לי? גלגל קוף 6 פלוס 1, קוף 2 פלוס 1 וקוף 4 פלוס 1. רגע. קרוב. 6, 2 ו-2. הראשון זה הנייר, השני זה הדיו והשלישי זה העתים. סבבה. כמה גוד ברייז אתה רוצה? כמה שווה כל אחד מהם? וואן 16 בבקשה, אם אפשר. 16, עוד מישהו? אני די פצוע, אני צריך 34. דרך אגב, עכשיו קצת אחרי הצהריים, אתם נחתם לפני רבע שעה. מי עוד צריך? בעיקרון, אם אנחנו נחים, יש גודברי, השאלה אם אתם רוצים לשרוף. אני חושב שגודברי, האמת, יאללה, כן, 13 שיר צריכה. אוקיי. עוד מישהו? אוקיי, 63. 63 גודברי. סתם אוסף את הדגר שזרקתי. נשארו לי 67 גודברי. אז אנחנו נחים או לא? המטילי לחשים צריכים פה. הוורלוקס צריכים. כן, בסדר, אין בעיה. אבל דרך אגב, תדעו, אני טאפ להיום. אתה טאפר? הוא טאפר. הבלייט רוקן אותו. הבלייט היה עוד קסם בתחילת, אני לא זוכר, היה משהו של דרקון, אני לא זוכר. עשו לך קאונטר ספל. היה עוד איזה, היו כמה דברים. עם הדרקון? לא נראה לי. היה משהו בתחילת היום, ממש לפני שהגענו לפה, שעשיתי ובזבזתי את הקסם רמה 5 שלי. אני לא זוכר מה, אבל היה משהו שעשיתי. אם זה הפאבריקייט, זה היה יומיים. זה לא הפאבריקייט. רגע, זה קשור להחיית דרקון? אני לא זוכר מה זה היה, אבל היה משהו שעשיתי. אנחנו נחשיב את זה בתור עשית, ותבדקו את הוורד אם אתם רוצים. אני לא זוכר, כי לא עשיתי חוץ מזה את הבלייט. אז לא, אתה עדיין יעיל עם חרב או קשת, נראה לי, לא? אני אפילו לחרב. אני נותן לך... אני יכול לתקור. אני נותן לך את הטבעת שלי כרגע. וואו, מלודי מציע לניסויים? לא, זה מידלט. בטבעת יש את הספל Nature Guardian. Nature Guardian? Oh, that's a fucking cool spell. Freaking cool spell. Fairy Fire. Level 1 Fairy Fire ו-Nature Guardian. Guardian of Nature. Guardian. אוקיי. השאלה אם אתה רוצה להשתמש בזה או לתת למנק שיהפוך אותו לדבר ממש מפחיד. כאילו, גם לחשים רמה אחת אין לך? לא, לחשים רמה אחת יש לי. יש לי המון. יש לי Fairy Fire ו-Guardian of Nature. לא, אני מעדיף שהמנק, אני פשוט אעשה קסמים קצת מרחוק. היית צריך להיות וורלוק. אוקיי. לא, אני מאוד בסדר עם מי שאני. רגע, ומה היא הפיצ'ר של הוויזארד לחדש חלק מה... אוקיי, ריקברי? כן, אין לי מה? טוב, אז אין כלום. לא, אבל לפי מה שאני יודע, היחיד שעשה היום מנוחה קצרה זה הדמות של יואל. בזבזים זמן. אתה לא עשית עדיין. אף אחד לא עשה חוץ מהדמות של יואל מנוחה קצרה. לא, עשינו מנוחה קצרה. זה משהו. לא נראה לי. רק יואל עשה.
אז... אוקיי, אז משום מה זה רשום לי כאילו זה טאפ, אז זה לא טאפ, אז יש לי קסמים, אני יכול לחיות. כתוב שהשתמשת בזה, אז אם לא עשית לונג רסט, זה אמור להיות מבוטל. אוקיי. סיימת עם המנוחה? כן. כן, שיר במהלך המנוחה תרצה לקרוא בספר של הבחור שמידנייט זה ידע את שמו? לארג'. שהוא יזהה את ה... יראה אם יש משהו קסום. אם אתה יכול לארג' לי, אני אהיה שמח. תודה. שיר תגלגל אינטליג'נס. אהה! זון, זה ה... איפה אתם שוברים את כל הדברים האלה דרך אגב? בתוך הבור. שיר מבלה כמה דקות בבור וכנראה שצריכה לעבור על הפיילינג סיסטם שלה כי היא לא מוצאת את התיק הנכון. אחרי שעה היא תצא ותגיד אין פה את הספר שלו, אני לא יודעת איפה הוא. מידנייט תדפוק לך מבט של מה? אה כן, אבל טלפתית כי היא כרגע ייצור ממש גדול. אז נראה לי נגמרה השעה או מישהו נוסף משהו? לא. אוקיי, אז מה אתם עושים? הקלאוד קיל, הקלאוד קיל כבר נהיה לו. הציוד שלו לא קסום? לפי מה שעבור אז בדק? כן, נסלתי דיטקט מג'יק על החדר, הסתובבתי מסביב, משהו קופץ לי. כלום. איפה אמרתם שהירידה לקומה הבאה? אני חושב שסיימנו. שנייה אחת, הקוסם לא השתמש בוונד כלשהו? לא. סטאף, כנראה פוקוס. כן, שלוש מטה. אתם אמרתם לי ללכת לחפש משהו שקשור לאבן, אז אני אעשה סיבוב בכיוון. מידנייט פה איפשהו. כן, זה ליד הנקסט פלור. מידנייט תצמד לאברוס כרגע. מסיבה אחת, יש לה, היא הולכת עם בזנב מנורה, עם די מבסוטית מהמנורה שלה, וזה די דופק את צל לחלוטין, אז היא יודעת שצל לא אוהב אור, אז היא נדבקת לאברוס. אתה בטוח שהיא יכולה לשים את המנורה על ה... יש לה מספיק קרניים על הגוף שהיא יכולה לקשור על משהו. מישהו יכול לקשור לה, זה יש מספיק שיעזרו. אברוס, you have gained a mount. ערן? אני עברתי דרך הקירות של המשחק ואני צולל לתוך ה... אתה מכיר את זה שמשחקים לפעמים יש להם את זה? תפסיקו עם זה בבקשה. אתה נופל למים, נכון? זה תמיד מים, לא לבה. לא, זה למעלה זה קרה לי כמעט כל הזמן כששחקתי את בורדרלנדס כשעוברים מפה עם רכב, אז רכב פשוט נופל ואז אתה כמה שניות נופל דרך הגיאומטריה עד שאתה חוזר למקום. טוב, זה סתם עיגול. אני רוצה לחפש דברים מעניינים בעיגול הזה, כי... אין שום דבר מעניין בעיגול הזה. אוקיי. חבר'ה, אנחנו רוצים לחזור למעלה ולעשות דברים? כאילו... אמרתם שיש בקפות מגניבות למעלה. כן, אמרת שיש בקטה. יש את הבקטה הזאת עם האל של צל. אוי נכון, בואו נעלה להם חוות. בואו נראה את הפסל של צל. כן, אנחנו כולם הולכים לראות את הפסל של צל. אני רוצה לסמן את המקום שבו יש את המלכודת שנתקלנו בה. אוקיי. או שהיא כבר לא פעילה. זה נראה כאילו חלק מהאבק על הרצפה פשוט ככה נשרף באיזה שהן תבניות שחורות. הבנתי. האם זה נראה כמו גליף מסוים? כן, של קונג'וריישן. אני מניח שכולנו עם קסם של ווטר ווקינג, אחרת אנחנו לא הולכים ככה כרגע. עדיין צריך תקף. או אפילו באוויר. כמה ווטר ווקינג תקף? אוקיי. בודק. One hour, אז לפני... ריטואל, לפני המנוחה הארוכה, אני... הקצרה, אני מטיל, כי אני צריך חצי שעה, אז לא אכפת לי. לכולם. רגע, כמה זמן לקחתי לזה? ריטואל, אקשן פלוס 10 דקות. אוקיי, אז אתה עושה את זה בסוף המנוחה. בהתחלת המנוחה. בסוף המנוחה, אם זה מחזיק את השעה.
המנוחה הקצרה שלי זה חצי שעה, אז אני יכול לפני החיים. כן, אבל נדבר על כמה זמן שלקח להם. אוקיי, בסדר. אוקיי. עשה את זה בסוף המנוחה שלנו, אתה יכול לתזמן את זה מושלם, יש לך את הזמן. בסדר, אני באמת אזמן. כולכם שם עומדים מול מה שנראה כמו פסל שחור, מאיזושהי אבן שחורה כלשהי. הוא נראה כאילו כמו בן אדם כלשהו, איזשהו סוג של הומנויד עם גלימה וברדס שמפנה לכם את הגב. אבל כן יכולים לראות שיש, הוא מחזיק שתי פיגנות בכל, מחזיק פיגנות בכל יד, ומשהו מלמעלה מטפטף לו על הראש ואז נוזל ויורד מהטיפות של המקצוות של הסכינים. אני פונה לשיר ונותן לה וייל ואומר, שני ויילס אפילו, ואומר את יכולה להשתמש במייג' הנד כדי לעשות לי נוזלים מהסכינים. אבל לפני זה אני רוצה לבדוק משהו, היא מוציאה את האח בראש שלה, היא מניחה אותו על המייג'נט שלה ומקרבת אותו למים, היא רוצה לראות מה קורה כשהאח בראש מריח את המים שהם מטפטפים מהסכינים. הוא ככה, הוא מרחך את זה? אז אתה חייבת לרחך את זה, ואז הוא מרחך את זה, ואז נותן כזה, וכזה. היא גם מביאה אותו לשני, ומלטפת אותו, ומניחה אותו חזרה במקום שלו, ואז הולכת עם המייג'נט ממלא, עם המייג'נט ממלא וייל משל אחד, וייל מהשני, ומגישה לצאת. כך. ערן, אפשר להיות איפה של החבר'ה? איפה אתה? למה אתה לא עם החבר'ה? אנחנו נשמור את הוויילים האלה כדי לראות אם הם פויזנד או לא. אמרת לי שזה אל של משהו, לא? כן, שזה... אתה הצלחת בריליג'ן צ'ק, נכון? כן, אני חושב. אז זה פסל של האל סף, שזה אל של יואנטי. נכון. איזה חדר? אל של מה? אני רוצה לעשות בלינק לפה, ואז בלינק החוצה. אני רוצה לראות מה יש בפנים ולצאת. רגע, חכו שנייה שאתם מזיזים דברים. אם רק היה לנו דמות שיש אלכימי או הרבליזם קיט, נכון, יש לנו. אין לנו, יש לנו קרנף עכשיו, לא? יש לנו קרנף, או מה? יש לנו אנקילו, יש לנו אנקילו זאור, לא... יש לנו אנקילו, אנקילו לא יודע להשתמש בפילים. נמצא לי את מה שביקשתי לך לחפש, תודה. יום. כן, היום. נו? נראה ממש מאיים על ה... רגע, אני עשיתי בלינק פנימה ואני רוצה לעשות בלינק חוצה, אבל אני רגע אמרתי לחכות רגע. אוקיי, אז וויש. שנייה, אני חוזר. אל תלך. אין לו, לאלים של היוונטי אין תפקידים מסוימים. אוקיי, all of them are murderous hobos. They're not murderous hobos. אוקיי, אז תל קפץ פנימה. כן. בחדר השני, מה אני רואה? מה שאתה רואה שם זה פסל ירוק. הוא נראה כאילו עשוי עם איזושהי אבן ירוקה, יש בו, הוא נראה כמו נחש מרחף, כמו שבינתר כבר הראתה לך, נחש מרחף, בגובה של 15 פיט, עם שיניים חשופות, ויש אוסף של נחשים מסתובבים סביב הבסיס של הפסל. ואני חושב שאתה כבר אתן לך את זה אותו דבר, שזה עוד ייצוג של סף. אבל... היית מקוטע? אז תגיד את זה שוב בבקשה. איפה הבאת אותי? יש שם עוד משהו? זה עוד מה? מה אמרתי לפני זה? נחשים על הרצפה, ואני יכול להבין שיש פה עוד... זה עוד ייצוג של סף. עוד ייצוג של סף. מה זה בבקשה? זהו, אתה, שם אתה רואה, אתה רואה יואנטי, אבל אתה רגיל לראות יואנטי פיורבלאד, כזה שנראים כמו בני אדם, אבל אתה רגיל שהם קצת חיוורים, יש להם גוון אור כזה זיתי, כזה כיוון ירוק, ועיניים כאלו כמו של נחש, אבל היא נראית כאלו ארפילאית, חלחלה, kind of see-through, ואתה רואה שכשאתה מסתכל למטה אתה רואה שהיא קצת מרחפת מעל הרצפה. הבנתי. אני רוצה לעשות בלינק לפה. לאן? לפה.
אגב, זה לא רביט בפנים, זה צל, איפה צל? למה אני לא... אה, כאילו לא עשה את הבלינק יחד עם זה. שנייה אחת, הנה, צל עשה את הבלינק הזה. בואו לפה, תודה רבה. ורביט לא יכול לעשות בלינקים, אז זה היה לחיצה מיסקליק. אז הנה הוא חזר לפה. וצל יעשה בלינק לכאן. אני מתאם שלחתו קץ ביחד איתך. לא שאני יכול, כי יש כאן קיר, מסתבר כשאתה ככה, אתה רואה שברגע שאתה מסתכל עליה, היא מסתכלת עליך ואתה רואה ככה שולחת את היד שלה באיטיות לכיוונך ואז פשוט ככה פוף ונעלה למקום אחר ואז היא ככה מסתכלת רגע מסביב ואז היא רואה איפה הופעת אז היא שוב ככה מתקרבת אליך וככה משתה לך כיוון את היד כזה לא, אם היא מתקרבת אליי, אני עושה בלינק חזרה רק כזה, אתה שומעת כזה ופוף אתה נעלה אני נעלם חזרה לפה, ומיד חזרה לפה, כאילו בתור הבא ואני אומר לכולם שראיתי את ה-UNT seemingly ghost asking for help תן לי לנסות רגע כפי שהיא אומרת, אז זה אומר שצריך להעביר אותה בהמשך המסלול, אני יודעת איך לסמן אותם אוקיי, צורה ככה את הרוח ניגשת לפתח בין החדרים, ככה מסתכלת מעבר לחדר, נוסע לראות לאן נעלמת הוא יכול לעבור מכאן עוקט? כן אוקיי, אז אני מנסה להעביר... אוי, אוף, הצלחתי אוקיי, אני פשוט אדבר איתה דרך עוקט, אני אשאל אותה מי את? כאילו, יותר נכון, אני אגיד לעוקט לשאול אותה ועוקט שאל אותה מי את ומה את עושה כאן? היא מתקרבת לעוקט ככה מושיטת עדיים לכיוונו, לא מגיעה אליו, רק נעצרת, יצא לפני תעזרו לי בבקשה איך אפשר לעזור לך? רק אם השמדת הנגות רוחתי תבוא למנוחה למה? מה הם עשו לך? הם הרגו אותי וחיללו את המקדש הזה אוקיי, אני משתף את כל השאר במה שהיא אומרת שיר שואלת את החברים, מה זה נגות? איפה הם? איך מוצאים אותם? אני חושב שזה אנשי לטה האלה בוא את הדרך שאנחנו מתמודדים עם כל דבר אחר איך נהגות נראות? כמו לטאות גדולות ומרושעות אני יכול לזרוק היסטורי או נאצ'ה או ארקנה? מה אתה רוצה לדעת? רקע כללי הנהגות אני כיול יודע הרבה, אני פשוט רוצה לראות שנייה, אני מסתכל על הנגה לא נכונה זה יהיה ארקנה בגלל ארקנה זה היו סביליזציה שלמה או משהו כזה הנגות? אוקיי אני יכול לפתוח בהצעה רצה או? אתה רוצה להקציב זמן מסוים נהיה, בוא נראה אם אתה רוצה את כל ההיסטוריה של מה זה נגה נגה נגות הם מונסטרוסטיז ולכן הם תוצאה של קסם גון ראי והם דמויי נחש כלשהם ואני יכול אפילו לתת לכם מין handout של דבר כזה תראי את נגה show the נגה this is how נגה looks like הם סוג של נחשים אבל אם תקרא להם נחש זה כמו שיקראו לך קוף קטן כי הם כל כך מעבר לזה והם לרוב נוטים לחשוב עצמם בסוג של עליונים של של מלכים ומלכות של הסביבה שלהם שהם יותר טובים מכולם לא שומעים אותך לפעמים הלו כן אוקיי הם נוטים לחשב על עצמם בתור עליונים יותר מכולם שהם צריכים שכולם צריכים להיות עבדים שלהם וזה גם בגלל שהם סוג של אלמותיים הם חיים לנצח וואלה
לרוב גם, לא יודע אם לפי ההרפתקה הזאת, אבל לרוב גם הם הוטל עליהם לשמור על דברים מסוימים, הם סוג של גרדיאן. סוגים מסוימים של נגה, כן, לא כולם. כן, אבל לרוב הם והיונטי לא כל כך מסתדרים אחד עם השני. כן, הם והיונטי לא טוב. כן, הם יותר קרובים לנאצ'רל way of thinking, והיונטי הוא evil way of thinking, אז הם לא כל כך מסתדרים. טוב, אז מה אתם אומרים? שיר אומרת דבר כזה, בוא נלך לדבר, נחפש את הנגה ונדבר איתה. אבל יש כל מיני סוגים של נגות. שיר אומרת, בואי לך לדבר עם הנגה ונראה מה היא חושבת. ואם הנגה לא עשתה שום דבר רע באמת, אז יש דרכים לגרור רוח להמשך, ונעשה את זה בכוח, וככה היא תוכל להמשיך ויהיה לה טוב. ואם הנגות באמת רעות, אז נעשה את זה בדרך הסטנדרטית. שיעזור לרוח להמשיך. אתם רואים שהרוח ככה עובר לחדר השני, אני חושב שהאם מלודי זזה מהפתח? כן, מלודי תביא לה להסתכל. אז בשבילך, היא באה מתקרבת למלודי ומלודי בורחת מנה, ואז היא באה לפה ואתה רואה ככה, כאילו לא שמה לב, כאילו מנסה לצאת החוצה, פשוט ככה, והיא נתקעת ממשהו והיא לא יכולה לצאת מעבר לנקודה הזאת. שאלה מטה מג'יקית לך. אם אתה עושה בנישמנט לרוח, היא הרי לא קשורה לפליין. היא תגיע לפליין שלה? לא חושב שלרוח יש איזשהו באמת איזשהו פליין. הפליין של מתים. השאלה, כן, אבל אם הרוח הייתה פעם בן אדם, אז איפה שהיא נולדה, לא? אז לא. אם כבר אתה מגדיר את הרוחות, המקום שלהם זה השדופל, כי משם הן עוברות ומחולקות לפליינים שונים. כן. אתם רוצים להגיד שכשבן אדם נולד, הנשמה שלו מהשדו פליין עוברת אליו? רוח זה לא בן אדם. ברגע שאתה רוח, אתה כבר לא בן אדם. השאלה אם הרוח היא סוג של הנשמה שלו נחשב. אבל העניין הוא שגם שד היה פעם בן אדם. אתה מבין? זה לא משנה. אני לא חושב שכל השדים היו פעם בני אדם. נכון, חלקם התחילו כטיפינים. חלקם התחילו כשדים, אבל פשוט. כמו הגדולים מביניהם. ביותר, אבל זה לא... אם היה כהן גרייב, אולי הוא היה יכול לענות לנו על זה? בעיקרון השיר לא יכולה לענות, אבל השיר יש סמן שהיא יכולה לשים עליה. פיצלת את הקבוצה. עכשווי שלה. Warning, cell is abandoning the mission area. מה? Warning, cell is abandoning the mission area. לא, צל הוא עדיין פה לידינו. הוא מתחיל ליד הקיר. לא, הוא היה לפני כמה דקות פה, אז הוא רוצה לראות מה הוא פספס כשהוא קפץ חזרה. אז הוא מקיף שנייה את הבית, זה הכל. אבל אם זה מפריע לך, אז אני אחזור. כן. זה עוזר לי אם אני לא צריך לפצל ריכוז. כן. ובכל מקרה מאוד מפצל. מתקרבת לרוח ואומרת לדבר כזה. תקשיבי. לי יש דרך לגרום לך לעבור להמשך המסלול שלך. אבל לפני זה אני רוצה לדבר עם הנגות, לראות אם אפשר לעשות את זה בדרך הסטנדרטית, או עם הכוח שהביאה לי מלכת האורבים, שהיא אחראית על כולכם הרוחות שיעברו. בסדר? הדרך היחידה לשחרר אותי זה להשלים את הפרקים החסרים שלי, וזה להיפטר מהנגות. לא בהכרח. אפשר גם לתקוף אותך. כמה נגות יש? אפשר גם לתקוף אותך, גם זה ישחרר אותך, לא? לפחות אחת. מגדת, איפה הן נמצאות פה? אם תעזרו לי, אז אני אגיד לכם איפה למצוא כל מה שאתם רוצים בשלב הזה. אבל כדי קשה לעזור לך אם את לא אומרת לנו איפה הנגות. אם תבטיחו לעזור לי, אני אגיד לכם מה נמצא בכל מקום בקומה הזאת. אני מבטיחה לעזור לך, בדרך זו או אחרת. Persuasion or deception? Persuasion? כאילו, תגיד אתה, כי מבחינתה זה בדרך זו או אחרת. האם שיר משקרת כשהיא אומרת את זה? לא, היא באמת רוצה לעזור לה, הדרך לא בהכרח תהיה הדרך שהנגה רוצה. שהיואנטי רוצה. כי היא רוצה לדבר עם הנגות קודם, לראות מה הנגות. צל אומר לשיר בראש, ששיר, תגדירי לה שאנחנו רוצים בתמורה treasure and interesting magic items. כן.
כן, אנחנו רוצים לחווה בתמורה חפצים קסומים מעניינים ואוצר. כן, אבל... כל מה שיש בקומה. כן, כל מה שיכול, אבל אנחנו נעזור לך באמת. באמת רוצה לעזור. אין לי שום דבר לתת לכם חוץ ממה שאני יודעת. אבל אמרת שאת יודעת איפה כל דבר נמצא. כן, יודעת איפה נמצאים דברים בקומה הזאת. את יודעת אם יש... אז תגידי לנו איפה הם כולם נמצאים. אם את יודעת על קיומם. מבטיחים לעזור לי? שיר אמרה כן, יצא לה 10 פרסוויז'ן, תחליט אתה. זה נראה כאילו מחפשת עוד אישור. אנחנו נעזור לך, כן. קיירו משקר או אומר את האמת? אני... זה סוג של דיספשן, כי אני מניח שזה לא באמת משנה לו אם נעזור או לא. הוא רוצה לעזור, אבל הוא לא יודע אם באמת מה שהם יעשו יעזור לה. אבל הוא מתכוון. נעשה כמיטב יכולתנו, ואז זה יהיה פרסוויז'ן. בסדר, זה לא באמת משנה לי. שיהיה דיספשן. It's the same. לא, אם תופסים אותך בשקר זה טיפה יותר בעייתי מאם תופסים אותך אומר את האמת. לא באמת אכפת לי. אוקיי. רולקס, פאק דה טים. דן, אתה עשית אטיונמנט לספלסטורם, נכון? אה, אם אתה נותן לי את זה, אם נתת לי את זה בלונג רסט, אז כן, אני עושה. בשורט רסט, סליחה, אז כן. אז היא מספרת לכם, היא מתחילה לספר לכם פחות על ה... אני אעשה את זה כפלשבקים ככל הצורך, ואני אספר לכם שהנגות שולטות על האזור ממזרח ודרום לפה, ושהבולי וורגים שולטים על האזור מצפון. איזה אזור הבולי וורגים שולטים? על האזור הצפוני של הקומה. צד הצפוני. כן. ושהנגנים, שאם הם, אם אתם עוברים את ה... את ה... אם אתם עוברים את המקדש לכיוון הזה ואז לוקחים את המערה למזרח, אתם תמצאו את הנגה שצריך להרוג. מה יש לנגה להציע לאחר שנהרוג אותם? האם יש להם interesting magic items or interesting treasure? אני לא יודעת, אבל הם כן מחזיקים... אתה מוכן לדעת כל מה שיש בקומה? אני יודעת איך הדברים נמצאים, אני יודעת איך נראית הקומה. אבל אני לא יודעת מה אולי הביאו פה או מחזיקים. אני כן יודעת שהנגות... אפשר לסיים את המשפט? אני כן יודעת שהנגה מחזיקה את הקופים אליה בסוג של קסם. אולי לא זה מה שאתם יכולים לקחת. Sounds interesting. כמה זמן את כלואה פה? שנים. שמענו אותך אומר שנים. אוקיי. לא שמעתי את זה. היות ולא שמעתי מה הוא אומר, הייתי בטוח שאירן חושב, ומה שחשבתי זה שאלון ran the system into a bug. טוב, אז חברים, שנלך לדבר עם הנגה ונראה מה קורה שם, ומקרה בי באמת לא נחמדה נוציא אותה מכלל פעולה. Enhanced stability, איזה סוג קסם זה? איזה דרגה זה? שתיים. הבנתי. אוקיי, yeah, let's do that. זה ability וסייבס. טוב, בואו נצא. בואו נצא כולם. Everybody, let's go. בואו נצא. בלי שירה יהיה מעולה שיר. היא אמרה לכאן בעיקרון. כן? רגע, כן, משום מה לקחתי גם חלק מהחץ שלי. היי, יש פה עוד פסל. תחזור לכאן. בדרך כשאנחנו הולכים, אני לוחש לצל. אני עכשיו הבנתי למה קוראים לשיר כואב, כי כיף שישר עכשיו. היא מסתכלת על הרוח, מצדיעה לשם? לשם? היא מצביעה לכיוון כללי לשם. עכשיו חכו רגע. חכו רגע, אני אשלח רגע את... רגע, אני לא יודע על איזה כיוון הצבעת, כי זה כנראה לא בלייר הנכון. נהיה. חכו רגע, אני אשלח את זה. זום פה גם איתי. רגע, תפסיקו לזוז. אוקיי, לא זוזק. אני פשוט משלים את המיקום שלי, כי אני עדיין רוכב על... אוקיי. ככה, סבבה.
ברגע שאתם רק נכנסים לאזור הזה, אני מניח שקיירו עובר פה פעם הראשונה, אז כן, נראה שהם יעשו את זה. אין לי את זה לפה. יעשו מה, אני מוכן להכל. כן, כי אתה אלרט. בדיוק. תזכור לי את אלרט שוב, שאני אראה מה בדיוק הוא עושה. אוקיי. זה פיט מפגר. זה פיט מעולה, אני לא יודע על מה אתה מדבר. זה פיט שנחמד שאם יש, אבל לא תמיד יש מקום לקחת, כי הוא לא מספיק חשוב. אוקיי, אז אנחנו רואים ככה את קיירו הולך ככה על הביצה, הוא רוכב על המטאטה שלו, שהוא ככה, הוא בא להסתובב, אנחנו רואים את הקווים הדמויים ברקע מהראש שלו, ואז אנחנו עושים כזה פן מהיר לחוף הקטן הזה פה עם כל האבנים עליו, אנחנו רואים בדיוק שני דראו יוצאים מאחורי מחסה, ושניהם יורים עליו עם הקרוסבואו שלהם. רול פור אינישטיב? הם עושים את זה לפני כולם. אבל בגלל שאני אלרט זה אומר שאני יש לי יותר זמן כמו שלהם, לא? You are... I can be surprised. Annoying alerty. כאילו, אין surprise round עליו. אם הם עברו את הפאסיב פרספשן של כולם, אז לנו כן יש surprise round, אבל הוא פועל עדיין. זה והאלרט המעצמא שלך. זה פשוט, הלרט הזה דופק את כל המכניקה, היו צריכים להשאיר אותו בפח. אני לא יודע על מה אתה מדבר, זה... אוקיי, roll for initiative. ויש פיטים הרבה יותר שבורים, אני חושב, מהלרט. כן, אבל הוא יוצר בלגן בכל פעם שעושים... לא, אבל יואן, בעיקרון לסופרייז, שינוי גדול גם בפאסיב פרספשן יוצר אותו דבר. אם למי שיש פאסיב פרספשן של 20, רוב הדברים שהאלרט עושה, כבר הפאסיב פרספשן עושה. כן, אם אתה לוקח את הפיט של האובזרבנט. כן, בוא נסתכל לדוגמה. לא, לא, בלי דוגמאות. לצל יש פאסיב פרספשן של 19. אם הסטלף שלהם פחות מ-19, אז זה לא מנו סופרייז. תפסיק לדבר. אברו סופרייז, צל סופרייז, קיירו is not surprised. I never surprised. Not even as a surprised birthday party שאף אחד לא חוגג. צל is surprised? How dare you surprise me? 19 זה לא מספיק פאסיב פרספשן. אני רואה אותם מנסים לראות עליי, אז אני רואה על אחד מהם two eldritch blast to his face. איזה מהם? אני אלך עליו, על זה שכאן, הכי קרוב אליי. אוקיי, הראשון מחטיא, השני פוגע. איך אתה יודע, אולי אתה תצליח להוציא אותו out of range והוא לא יכול לתקוף אותך. או שהוא יתחיל לתקוף בחיסרון. זהו? אוקיי. רגע, צעד אחורה. כן, אני יכול לזוז קצת אחורה, יאללה, למה לא? הוא אפילו פזצת, כי הם פשטות. ממש. אני לא חושב שאתה יכול להיות פרון על מטאטה. לא, אתה צריך לרדת ממנו על המים שאתה הולך עליהם ואז... כן, לא, נראה שאני הולך להכניס את עצמי לתוך המים. אבל רגע, בטעות סגרתי את הרול 20, אז הוא מסתדר לי. זה ווקינג ווקינג, הולך על המים. כן, כן, בתוך המים, אתה על המים. כן. כן. אז אתה זז? כן, אני רוצה, רק אני מחכה שהוא יתרנדר לי מחדש. אוקיי. או, שיר אחריו, יהיה לי ריאקשנס. אוקיי, רגע, צריך לעשות זומין עכשיו. אוקיי, ואני אזוז, אני אזוז מאחורי האחרים, נראה מה לא. אני נמאס לי להיות בשר תותחים. Kill them, not us. אחלה. השיר סופרייזד, בחור שכזה לוקח צעד אחד שמאלה ואז מכוון את היד שלו לכיוונכם ועושה שחקים סגולים כחולים אף לכיוונכם ומכסה את האזור הזה וכל מי ששם שגלגל דקסטריטי סייב. לא יודע איזה אזור. אנחנו לא יודעים איזה אזור. אבל סימנתי. אוקיי.
על הטוקן לר אפילו. צל, רביט, מידנייט, קיירו, שיר ו... מי זה פה? אברוס. אוקיי, דקסטריטי אמרת. כן, דקסטריטי סייב. אוקיי. מידה נכשלה, שיר נכשלה, קיירו נכשל. אני... טוב, אני לא מניח שזה יעזור, לא, לא משנה. אברוס נכשל וצל... וואו, כולכם נכשלו, זה לא היה דיסי כזה גבוה. רגע, רגע. צלתי לרביט, שנייה. סליחה. אז רביט נכשל. צל הצליח. הוא עושה מטריקס מול החלקיקים. אז כולכם צבועים בסגול עכשיו עם פרי פייר. אני גם ככה כבר סתום לא, אני כחול, לא סגול. ואז השני... כמובן הוא קורע מאחורי המחסה והשני בא ויורה עליכם עם הקרוסבור שלו. זה לא יפה. ומכיוון שזה beyond normal range, אבל עכשיו fairy fire. רגע, זה beyond normal range? לא בטוח. כן. לאנד קרוסבור? כן. אנד קרוסבור 30-60. נכון. אז יאללה, בוא נזרוק מטרות באקראי. אל תשכחו לסמן את עצמכם בפאר פייר. הוא יורה על צל. זה מה יש. אז צל זה יחיד בחיסרון. צל, תפוס את החץ. נכון, הוא לא יורה על צל כי צל לא זוהר. הוא יורה על רביט. היחיד יופורית. לא, למדת, אין לו שום סיבה לראות על רביט. אין לו שום סיבה לראות על רביט. הוא יורה על קיירו. למה שיירה על רביט? הוא יורה על קיירו. אז... על קיירו, על המאונט... על קיירו זה יותר גני. אין קרוסבור, וואו. אוקיי, אז זה 9 פירסינג וגלגל קונסייב. אני מרגיש שהחצים שלהם מורעלים. יואל! Don't get hit. איך מידנייטים להיות מאחוריהם? יש לי הצעה יותר טובה. איך מידנייטים להיות מעליהם? יותר טוב. אוקיי, אתה מצליח. כן, חשוב ש-22 יצליח. או מידנייט. זה בגודל שלי, סורי. אך, אתה גדול מידי. מידנייט הרבה יותר מידי מה לעשות. אז היא פשוט מתקדמת קדימה. כל מי שנמצא על לידה פשוט נזרק לתמדדים. עד לפה. עד לאיפה? פה. אוקיי. כן. ואברוס עליה. ואברוס איתה. אוקיי. תור אברוס. טוב, לא תכננתי את זה, אבל... זה כזה, אוקיי, קומבט, זה וואו! וואו! אני הולך להיות הקרב הבא, ריינג', מה אני עושה פה? טוב, אני יורד, כן, אני יורד מהמאונט. מתחיל לרקוד. ניסמונט לך מתחיל. מתחיל לרקוד, מתקרב לפה. אני יכול להגיע לפה? ניסמונט זה 15 פיט. 20 פיט. 40 feet movement, זה חצי. אז, כן, אני יורד, ואז אני מתחיל לרקוד, אז יש לי עוד 25 feet? אתה יכול לקפוץ על הפורטיפיקיישן, יש לך חיה גדולה. כן, אתה טכנית מוגדר כאילו אתה נמצא בכל אחד מהקוביות שהמאונט שלך נמצא. גלגל אתלטיקס. אוקיי. אקרובטיקס או אתלטיקס? אתלטיקס. אתלטיקס? כן. לא. אתה ירדת מכאן, זה 15 פיט, ואז ניסית לדלג לפה, נפלת על הרצפה. אוקיי. אז זה הגלגול נוראי. אז אתה פה, אבל אתה על הרצפה. יש לך פה את מובנט לקום, לא? אני לא חושב שיש לך מספיק מובנט לקום. אבל אתה יכול לתקור אותו, כי הוא גם בא על הרצפה לידך, כי הוא פה... כן, נכון, אתה שדלג כזה ככה.
אנחנו רואים זה ככה שאברוס ככה יורד מהאנקלוזרוס, קופץ מעל האבנים, מתגלגל לרספה ככה אוף אוף אוף, ואז ככה הוא מרים את הראש ורואה ככה את הדרוק הזה, what are you doing? Stabbing you! רגע, פרון זה גם למשקפות שלך חיסרון, לא? אבל הוא גם פרון. כן, הוא גם פרון, זה הכל נקי מבחינתי. אה, הם פרון? כן. לא, זה לא עובר את השריון שלו. גם זה לא. או לא דוקר אותך. אוקיי, פורסל. אוקיי, רביט יעוף לפה. אוקיי, I want him out of this battle. אוקיי. צל. או, צל. כן. מה המרחק? לא, זה לא מלודי, זה צל. אנקילוזור סוחב פנס, I'm sorry. כן, נכון. בסדר, תרוץ ותקפוץ מאחורים. כן, מה הלייט שנותן הפנס? אתה לא יכול לראות אותו? לא, בגלל שיש לי את זה, יש לי את, אני יודע, יש לי את רביט, ורביט קוראים לבעיות בנושא. אוקיי, אנחנו נעשה את זה ככה. האמת, אני גם לא רואה את זה כשמיד. לא, אני עדיין, הנה, עכשיו אני רואה. הייתי צריך קצת לפגוע בדארק וישן של מידנייט בשביל שכולם יראו את האור. למה באמת, אולי אני לא חייב, שנייה, חכה רגע. זה בסדר, אין לי דארק ויז'ן על הייצור הזה כרגע. אתה לגמרי יכול להתקדם ולקפוץ. כן, אני רוצה רק לדעת, אם אני רוצה לקפוץ לפה, אז אני צריך להיות כאן. ואז לחזור קצת. כלומר, יאללה, נו, בסדר. אבל אני אעשה דברים שאתם לא מצפים להם. I'm sorry. אז אני מפה הולך לעשות 1, 2, 3. אם אני לא טועה מפה זה מספיק לי כדי לקפוץ עד לכאן. אוקיי. אז ספוף. אוף. ואז אני אצעד חזרה אליהם. ואני הייתי רוצה, תגיד לי אתה מה זה ידרוש. אני רוצה לקחת להם את כל הקרוסבואוז. הם מחזיקים אותם ביד. כמה קרוסבואוז הם יכולים להחזיק ביד? כל אחד אחד. קרוסבואו, דארטס. אה. בול. זה בנפיק שלהם ליד. אוקיי. אני יכול לקחת לשניהם? או רק לאחד מהם בתור? אני אגיד שאם כבר אז רק לאחד. Sleight of hand? בוא נעשה סלייט אוף הנד שלך מול אקרובטיקס שלהם, איזה אתה רוצה? אני הולך על האחד הזה. אוקיי, גלגל את הסלייט אוף הנד שלך. Where is my סלייט אוף הנד? Here is my סלייט אוף הנד. יש לי שאלה, אני עשיתי עכשיו בלינק, האם אני יכול לקבל אדוונטג' בגלל הבלינק הזה? אם זה היה התקפה אז היית צריך לתת לי את זה. בעיקרון הייתי אומר שכן, אבל אתה כרגע עומד באור. אור בהיר בו. Everyone can see you. But I didn't expect me from behind. אבל סבבה, בסדר גמור. רגע, if I would have snuck up on them. זה כולל stealth check. אפשר להציע לך משהו אחר לעשות? I'm listening. Take their dart and stab them with it. You can. Draw dart. Stab the dart, draw with the dart. It's what I planned to do, אבל אתה יודע כמה, כאילו כמה פעולות זה ייקח לי, זה ייקח לי התקפה אחת, זה ייקח לי מה? לא, אם אתה רוצה, אם אתה רוצה לקחת להם את ה... את ה... את הדארט שלהם. את הקוויבר, אז כמה שנשאר להם. אם אתה רוצה לקחת להם את הקוויבר, אז זה ידרוש את הפעולה. כי אתה צריך לכוון למקום מסוים, אתה צריך לתלוש אותו מהם, מהגוף שלהם. חבר'ה, זה אני כאן חושב לא על הקרב הזה, אלא על הקרב הבא.
אז כן, אני הולך לנסות לקחת להם את הזה. הנה הסלייד אבנט שלי. כאילו אין להם סיכוי גם ככה. אתה ככה מגיע מאחוריהם, אתה מגיע מאחוריהם, הם ככה מסתובבים כאילו לך כאילו, או, עוד אויב, ואז אתה פשוט ככה לא שולף שום דבר, לא נראה כזה מנסה להתחמק, אתה פשוט ניגש לו לירך, תופס את הקוויבר עם הדרס, פשוט תולש אותה ממנו. אני מסתכל עליהם בחיוך זדוני ואומר, כמה טוב זה עובד עליכם? זהו? כן. ערן סמן באיזה צבע את מי שאין לו דארץ או משהו? זה אין, לא, לזה אין דארץ. לזה אין דארץ. פיין. אוקיי, אז... כמה דארץ לקחתי? תסתכל אחר כך. או תסתכל עכשיו, מה ש... תסתכל בתוך הבא. מה שקורה ככה, אוקץ הולך להתקרב נגיד עד לכאן בתור שלו, ואני הולך לראות בדיסאדוונטג' יוצר כי הם פרון, אז אני הולך לראות עליו שני בלס. אתה עובר דרך פרנדלי לארג' קריצ'ר וקאבר. כן. אני יכול, מה הגובה של התקרה? הגובה של התקרה פה 20 פיט. חבר'ה, אוקיי, אז אם אני עולה למעלה אני יכול לראות עליהם באלכסון? כן, אבל עדיין יש להם קאבר. קאבר מהסלעים כאילו? כן. הבנתי. אין לי משהו הרבה יותר מדי טוב לעשות, חוץ מאולי לזוז לכאן בינתיים שאני אוכל לראות רק על אחד בלי לעבור דרך פרנדלי. בסדר, אני אעשה את זה. אתה חושב על זה שאתה מכוון מכאן אבל לוקח 1, 2, 3, 4 לכאן, זה עדיין... לא, אני יורה על השני. זהו, הפרנדלי עדיין בעייתי והקאבר עדיין בעייתי. כן, לא, הפרנדלי עדיין בעייתי על השני? לא. אוקיי, אז אני יורה על השני. סיכויים לא גבוהים, אבל כרגע אין לי משהו הרבה יותר טוב לעשות. ערן, אני נכשלתי בדט סייב. אוקיי. אני יכול לעשות 10. כן, רק צל הצליח. זה הפריפייר. אין לי פריפייר פשוט. סמן, סמן. סמנו, רגע, אבל יש עליו פריפייר, נכון? על אברוס יש. עלינו, עלינו. לא, כי יש עליו פריפייר. זה שטיל פשוט. לא, עליי יש פריפייר. אז אנחנו רואים ככה את... קיירו מנסה לכוון ככה עם המטה שלו כזה, אבל צ'ונג צ'ונג פוגע באבנים, מטיז אבנים לכל כיוון. טוב, זה התור שלי. שיר. שיר עושה דבר כזה, עושה דש, ישר מעליו, היא נצמדת אליו, אומרת לו, מקרוב קרוב, שלום, מכניסה את, מכוון את השרביט שלה לתוך הפה שלו ובובום. וקוויקן אלדריץ' בלאסט. אוקיי. כי אז זה ביתרון, כי פרון זה 5 פיט, לא מילי עתק. זה מילי ריינג' בכל מקרה. כן, היא הולכת לחמש פיט, יש לה קרוסבו אקספרט. כן, היא עושה לו, שלום, בובום, לתוך הפה. רגע, זה כן קריטי? הראשון קריטי. אוקיי. זה יתרון, זה קרוסבו אקספרט, מידי ריינג' פרון הבחור. אם אתה דוחף אותו לתוך הרצפה, הוא לא נדחף לתוך רצפה. לא, הוא לא נדחף לתוך הרצפה. אז 18 ועוד 14, זה 32 ועוד 36 עוד 7. גם כזה, טרח טרח, רואים אותו מתפרפר על הרצפה. עם הקישה כזה על היד קרוסבו שלה, אומרת, גם אני מומחית. ומלודי תזוז מאחורי הקיר. הוא לא צריך להטיל קונצנטריישן? הוא צריך להטיל קונצנטריישן. פעמיים אפילו. והפעם הראשונה זה DC 11, כי זה 22 נזק. כן. הוא עבר את הראשון. אני רואה פה שני גלגולים. כן, אז תמיד שני גלגולים. והוא עבר את השני. אוקיי, הוא. כן, אז הוא קם, פשוט עוזב את החרב, עוזב את הקשת, שולף שתי חרבות צרות. נייס. ו...
נותן מכה אחת לשיר ומכה אחת ל... לעבור. אם הוא תוקף, אני סנטינל, אז הוא חוטף זנב. אתה לא בטווח שלו בכלל. אני 10 פיט. זה כל מה שאני צריך. אנקילוזאוס יש לו 10 פיט. פיט ריץ'? יפ. אוקיי. אבל רגע, קודם אחד על לאברוס על הרצפה עדיין, אז הקריטי אוקיי, כן לפני שתוקף, אתה צריך להתייחס לזנב קודם לא, זה אחרי התקיפה זה אחרי התקיפה זה תמיד אחרי אוקיי, אז זה 14 פירסינג ועוד 37 35 פויזן 35 סך הכל? לא, זה, קודם זה 14 פירסינג כן יו, אאוט אם יש לך משהו נגד פויזן זה הזמן להודיע אוף אבל עושה זאוט ואז לאן הוא יצא? הוא יצא לעולם חסרי ההכרה ושורט סורד על שיר שמחתים אבל אחרי המתקפה יש את הסנטינל כי אם הוא מאבד נכון, זה מתקפה אחת, שתי החרבות זה מולטי אטק כאילו הסנטינל אחרי, כן אחרי המתקפה שלו הסנטינל פועל נכון, הוא עכשיו סיים אותה ועכשיו הסנטינל פועל אבל לא אחרי המתקפה הראשונה לא, זה מולטי אטק, זה פעולה אחת two-handed כן אז 20 23 זה מחוטף שילד מה? שילד זה לא 10 ו-23 נכון, זה ביתרון אליה, אז כן, 23 זה 7 פירסינג ו-9, 19 פירסינג שילד אמרתי שילד סבבה אז טייל שאלה, רגע, מה? על שיר, בסדר, טוב כן האנקילוזאורוס מסתובב לכיוונו, מעיף את הזנב ואז הזנב פוגש חרב שפשוט עוצר אותו במקום והבחור פה ליד שצל גנב את הדארץ ככה מסתכל על צל ואומר פשוט ככה עוזב את הרובה קשת גם שולף שתי חרבות ולא יודע איך זה עובד עליך וגם מרביץ לו עם שתי חרבות אני אשתמש בשילד אם אי פעם תרוקן אחד מהנחשים בטבעת, אולי יהיה לך שילד. רגע, יש בטבעת שילד כרגע? לא, יש פיירי פייר ונייצ'ר גארדיאן. היית יכול לעשות להם נו יו אפילו. בסדר, כמה נזק חטפתי סך הכל? שניהם פוגעו, אז 22 ועוד 29. אתה לא מיד לפויזן? עדיין לא, צריך דרגה 11 מנות. בונק 11. 22 ועוד 29? כן. אתה בטוח זה 29? כי החישוב... ועוד 14. כן, 51. סבבה. מה 51? אז 41? כן, 41. לא, שכחתי כאן 10. 51. לא 4, כן. זהו, מידנייט. מידנייט תוקפת את ה... אתה מחזיק את הפרי פייר כן לפני זה, למה אני אעלה על הדבר הזה ואז אני אתקוף, ככה אין להם קוור עשרים וחמש על אותו בחור שמחזיק את הפרי פייר כן 25 פוגע, אין לו יותר הגנה, מה זה הסטרנג סייב? אם אני פגעתי, הוא צריך סטרנג סייב 14 או פרון, כי הרגע חטף זנב שאורי באות. למה הוא לא שלח את כל התיאור? תשאל את רול 20, דין די ביונד אמור. 23, זאת אומרת ה-DC הוא 11, אז הוא עובר. וסטרנג סייב. רגע, אבל זה קון עשית. נכון. כן, לקונצנטריישן. אוקיי. והוא נשאר לעמוד. אני יכול להיכנס לתוך טווח של מישהו?
כאילו, לתוך קובייה של אויב? אני לארג'. זה... לא, זה ידרוש ממך לדחוף אותו. כאקשן. אז אברוס? אברוס? Do not roll a death save. אוקיי. Too late. אבל כן. צל. אני אסתכל עליו ואני אגיד לו... זה היה לא נעים. זה היה לא נחמד. זה היה לא חברי. ותגובתי עליך היא כזאת. אני... אתן לו את המכה הזאת. 24, כן. 24 פוגע, כן. אתה מסמן אותו בתור פרון דרך אגב. נכון, כבר לא צריך פרון. אז אני אוסיף לזה גם את זה. ואני אוסיף לזה גם את זה. אתם מצליחים די טוב עם הקונסייב בינתיים. כן, אבל עם מספרים נמוכים, לא מספרים גבוהים. אוקיי. אז אנחנו נעשה עוד התקפה כזאת. 21 נפגע, כן. ונעשה עוד אחד כזה. בוא סייב. איך? ואני אגיד לו... שנייה. אני עכשיו מה אני אגיד לו? אני חייב לומר, זה אחלה, זה משפט מאוד מוזר למצוא באמצע קרח, זה רק מוציא את הרב שלך מריכוז. זה כזה, טח, טח, קרח. רגע, אני חושב אני אגיד לו. רגע, אני חושב על משהו ממש טוב להגיד לך. טוב, תחשוב על זה עד התור הבא. סבבה, ואני אעשה לו... עוד קי פוינט אחד בשביל patient defense, כן. You're patienting, אוקיי. Okay. I am patienting. רק תסמן שנראה. יואל, שאלה, כמה ברי אמרת אתה מחלק לכל אחד בכל יום? אני לא. הוא שמר את אצלו ומחלק לפי הצורך. אז אין לנו איך להרים את זה. לא, לאברוס יש פושן עליו. וזה לא רק אצלי, זה אצלי בצורה של מידנייט. כן, טוב קיירון. אוקיי, מה שהולך לקרות עכשיו, עוקץ מתקרב אליו, והוא מנסה לעקוץ אותו, כשמו כן הוא. אוקיי, זו התקפה שלך. זו התקפה של עוקץ. כן, אבל זה... כן, כן, אני יודע. אוקיי, רול פור איט. אורייט, באדוונטג' כי גם הוא בלתי נראה וגם הוא פרון. הוא עכשיו כבר לא בלתי נראה והוא כבר לא פרון. אוקיי. אבל עכשיו לא בלתי נראה. 19 הפרי כתוב שהוא צריך לראות. נכון, כבר אין לו עדיין, אין לו פרי, אז כן, זה פוגע. מעולה, והוא צריך לתת לי אז... קודם כל הוא חוטף את הנזק של ה-piercing damage. אין להם שיבוא איזה שיש לזה, נכון? והוא צריך לגלגל לי עכשיו את ה-conceive. תעדכן בבקשה שכתוב ה-DC כמו שצריך, כי אני לא מבין מה כתוב שם. כן, אני גם לא מבין מה כתוב שם. אז לך, ל-extras, איפה שכתוב imp, ותעתיק את ה-DC מה-sting, 11. קון... גם לא כתוב מה ה-save, זה קון אני מניח. הוא עבר חצה. אבל נייס אימפסטינג, זה היה מאוד נחמד. כן, אז הוא חוטף חצי מהפויזן דמג' שזה חצי מתשע, שזה ארבע. אוקיי. קונסייב. בבא. שיר. קונסייב שני. קונסייב, נכון, כי הוא חטף נזק. זה עדיין, הוא חטף נזק ממכה אחת, אז זה 11, זאת אומרת, זה TC הוא 10. איך? טוב. הגלגולים גם מאוד גבוהים. כן. כן. שיר חושבת לרגע, ואז אומרת אני אפעל, ואז אני אבצע. היא אומרת את זה ממש בראש של כולכם. שזה על הבחור שמחזיק ריכוז, שזה 1 and 2.
כן. אם זה פוגע, היא עוצרת שנייה להסתכל לראות אם היא עדיין זורחת. הראשון פוגע, מוריד 12 פורס. קון סייב על זה, DC 10. היא מסתכלת על הידיים שלה? מצליח. אתה לא צריך להסתכל, יש לך אנקילוזאור זוהר. כן. בסדר, זה אומרת... פיין. השני פוגע. עושה עוד 11 פורס דמג' הוא עדיין עומד. קון סייב. מצליח. וואו, מתי שאתם צריכים להיקשר? וואו, הוא הרבה יותר מין מהסטיפיטי. הוא כמעט מת. כן, והוא רואה שאת מעצבנת, אז הוא יעשה עלייך מולטי אטאק. רציתי, טוב, רציתי לסיים גם את המובמנט שלי. 26-26. אמרתי, רציתי לעשות את המובמנט שלי, אבל אני פשוט... איראן, אם לא שמעת. אז עדיין הראשון פוגע. כן, זה פשוט הטאק אוף אופורטוניטי, זה מה שרציתי לעשות. אין לו, רגע, אין לו ריאקשן, לא? הוא לא השתמש? עכשיו, נכון, אין לו. כאילו, רציתי לזוז, לכאן. אוקיי. אז הוא לא... אז הוא עושה זה נגד סל. ואם סל נופל, אז מול אנקילוזרוס. לא, מול הפמיליאר. אז 26 פוגע בצל? לא, 22. 22. 22 פוגע בצל, צל על הרצפה. אוי לא, אני צריך להתחיל להשתמש בקסמים. אז 25 נגד הפמיליאר, שאני לא טועה גם מתפוגג. לא רגע, כמה חיים יש לו? הוא חסין לפויזן. יש לו 10. הוא חסין לגמרי לפויזן? זה אימפ. פויזן ופייר, אימיוניטי. אימיוניטי, אוקיי, אז הוא ירד לאחד. 27 פוגע? שנייה, תן לי רגע לחשוב על זה. כן. הוא עושה פרי ונשברת לו אחרת. אני שומר לו את המפרקת פשוט. כן, זה גומר אותם חלוטין. רגע, אני חטפתי... אני חושב שבלי הראש הוא מאבד קונסנטריישן. כן, ככה, אתה רואה ככה, כמו נדיר לי הדלס ניק, פשוט ככה ראש לו כזה שבור ככה על הצד. והוא נופל לרצפה. כן. אין בעיה. התור שלו נגמר. אז מה שהשני עושה זה disengage, לא. מה שאתם רואים מהשני זה פשוט הוא נעלם בכדור שחור שמופיע. אוף. חשיכה? Why is that square? אוף. הוא של החיים שלו. אהה! Darkness! Yeah, that's healthy. ואז הוא הולך לכאן, לכאן, ולכאן. אוי לא חבר'ה, אני לא רואה אותו. מידנייט. Get me up. כן, הבעיה שזה פויזן ואין לי שום דבר לנטרל את השטות הזאת. אתם לא מגוססים מזה, אבל... לא, אני לא מתוך פויזן. אתה... זה החלפת פויזן. החלפת פויזן. רעילה. אני מזירו HP. כן, מנזק שכלל פויזן. אוקיי. זה כמו רעל של החבישים? אתה משותק כשאתה יורד לאפס? הבנתי. בונוס אקשן, I will drop my... my shitty thing. אברוס על, על יציב, שחר. כולם יציב. באקשן אני אעשה את זה. הוא גם לארג' אם אכפת לך. אוקיי. זה ספיידר קווין? יפ. דוי פריז מתודף. בגלל שאני אני, אני עכשיו בליינסייט, ואני רואה אותו ומגיע לך. בליינסייט אספית. רואה את החשיכה והולך אליו. ואני עושה קולות של הכביש, כי הוא דראו. יואל, תתרחק מחברים, אל תשכח את הבעיה עם הדבר הזה. אתה רוצח אנשים. הנה. בוא נראה כמה הדראו הזה דתי. אברוס, אל תגלגל. סל, אל תגלגל. חיירו. טוב, אני מתקרב.
כמה שאני יכול. ובגלל שמשום מה הקרב הזה נהיה יותר קשה ממה שחשבתי לזל שהוא יהיה, אני אטיל עליו הולד מונסטר. אוקיי. Cause drawer not person. Nope. He doesn't deserve to get a hold. Nope. What the fuck? אוקיי, דבר ראשון, דבר ראשון, מותר כל הקללות שהם PG-13, אני אמליץ על קרד או כל מה שעושים ב-The Good Place. ושמעו, אני לא חושב שגלגלתי פחות מ-15 כל הקרב הזה. לא, בכלל לא. יש קרבות שבהם זה לא ערן עצמו מקבל אינספיריישן. כן, תקשיבו, גם הנזק גבוה פה. כן, גם הנזק. תסתכלו את המתקפה על אופס, פויזן היה 6-1-6-1. אז הולד מונסטר לא עובד, אתה עוד משהו? לא, פשוט מסתכל עליו בכעס. שיר. לשיר יש פליינסייט? לא. לשיר יש דבר כזה. דביל סייט. לא. לא? דיספל מג'יק. רמה 3. דיספל מג'יק רמה 3. רגע, קוויקן. אני מוודא שזה קוויקן באמת, אני רק צריך לבדוק את הפיצ'ר של השנדו. אתה לא מטיל דיספל בתור שדו סורסר, נכון? לא, אני מסתכל, אני רוצה לראות אם הדארקנס של השתי סורסרי פוינט זה... למה? אתה יכול לראות. אוקיי, לא, סבבה, הבנתי. זה לא קשור. לא, רציתי לדעת אם אני יכול לעשות את זה באותו תור, אם זה נחשב. אוקיי, אז רק את הדיספל, no more darkness. לא, שנייה, רגע. הוא היה כביש. דרך אגב, כל מי שהיה לו פריפרה יכול להוריד את זה. כן. אני אראה את ה... ברגע שהפריפרה נעלם, אתם רואים מידנייט בצורת אנקילו שהייתה, כי זה נעלם שהייתה אנקילו, נהייתה כאילו... ושיר אומרת דבר מאוד פשוט. אמרתי בסוף, לא קוויקן? מה? דוגי! אהה. ממש כאן. אוקיי. זה כל התור שלה. סבבה. והיא מצביעה, דוגי! ואני אגלגל לאינשטי. הוא מסתכל על שניכם לא בפחד, אלא בנחישות. הוא עושה דיסנגייג' והולך לכאן, לכאן. וכאן. הסנטינל מאפשר לי לתקוף אותו בכל מקרה? אני מאמין שכן. אז I webbed the buster. אתה, גם ככה אם אתה פוגע הוא באפס מהירות, יואל. נכון. נכון. אני לא web אם אני with bike. אוקיי, web. לא, bike. bike. יכול לך לעשות web כבונוס את ה-opportunity? זה מתקפה. כן, הבעיה שזה יהיה חיסרון כי זה ריינג, בית לא. נכון, זה ריינג זה רבן. 19, he parries you. מה שאלה היא גם נימו לקבל את מתקפה. מטילדה, לא נימו. לא, עושה דיסנגייג'. הוא עושה דיסנגייג', נכון. טוב, נו, היא תגיע אליו. אוקיי, 19 זה לא מספיק בגלל שהיא parries it. נגמר הסיבוב, לא, מידנייט, כן. I will bite him again. No, I will web him. שיר אומר לך בראש, נכנס על השני. אז ריינג' ממלאי. מה הגובה התקרה פה? הגובה התקרה פה, אסופית. אסופית. זה קצת צפוף ברוחב, אבל הראש לא פוגע בתקרה. או התחת, במקרה של הכביש. לא, זה לא פוגע. מה קטע עם הרון? אני מניח עובר דרך קירות. הוא סטארט עם מי טרן. כן, בתחילת סטורו הוא היה צריך לחטוף... הוא חוטף כל דמג'. תראה לי רגע את זה. אני קיצור, סטארט איז טרן. נכון, תואר קודם. הבנתי אותך, אוקיי. אאוץ', אוקיי, כן. נייס רול. זהו.
כן. בטילדה. בטילדה אני מניח פשוט תרוץ דרך ישר, דרך העכביש. השאלה היא, האם היא יכולה ללכת לצד השני שלו או לא? היא עוברת דרך דברים, לא? כן, היא יכולה ללכת דרך קירות. כן. כן, הוא צריך להגיע שזה אובייקט לא יותר דיפיקולט טרן, אז כן, היא יכולה להגיע לפה. סבבה, אז היא תזוז גם, אז היא יכולה להגיע לכאן בחמש פית האחרונות שלה. היא לא עוצרת כשמגיעה? אני לא בטוח, כי כאן זה לסיים בתוך משבצת של יצור אחר. בלה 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 בלה, the hound uses, אוקיי, target one creature, on its turn, move only towards its target by the most direct route. זה אומר לכאן. ואני מאמין שהיא פשוט, כן, היא פשוט הולכת לשם ועוצרת. סבבה, אז... בתוך המבצעות שלי. כן, בסדר, היא לא התחילה את הוראה שם לפחות, אבל היא כן תחטוף את הפורס למית שלה בתחילת הוראה, ו... הום, 19! If it ends its turn inside an object. רגע, זה פאק טקטיק, זה 23. היא יכולה בכלל לעמוד במקום של יצור אחר? היא יכולה לעמוד בתור קיר, היא פשוט חוטפת פורס דמג'. זהו, נראה לי הגיוני. יותר שתהיה פה. אז בסדר, 11 דמג', פאק טקטיקס לא עשה שום דבר. זאת אומרת, לא הציג שום דבר. אני... הוא לא הציג. שזה מחק. בכל מקרה, אתה זוכר את הפיצ'ר או שנשלח אותו? כן. לגיטימי. אז 23, 11 נזק, סטרינג סייב. בואו נעשה. לא נורא. וואו, הגלגולים האלה קצת מטורפים, אני אומר את זה בעצמי. כן, אני אוריד לה את החיים שהיא חוטפת, שהיא מסיימת בתוך קיר. אף אחד לא תגלגל צל, אל תגלגל קיירו. אוקיי... אין לי שום דבר שיכול לעזור לאנשים על הרצפה, אני מצטער חבר'ה. יש לאנשים, לשני אנשים על הרצפה, ואתה יודע את זה, יש להם פושנס אוף הילינג. כן, אבל אתם... יש לנו פושן עלינו. אבל אתם פויזנד, לא? האם הוא יודע שהם פויזן? אני יודע ש... נתקלתם בדראו בעבר. אני גם הייתי צריך לזרוק קונסייב, אני יודע שזה היה שם רעל. העניין הוא שאין לי יותר מדי דברים לעשות בכל מקרה. טוב, אז אם יש, אני מחפש, יש עליך שיקוי חיים צל? כן. אוקיי, אז אני לוקח אחד מהשיקויים שלך ואני משקיע אותך איתו. אוקיי, גלגל. שני די ארבע פלוס שתיים? יפ. כן. רייט. אמור לדעת שיש אנטי טוקסין בתוך הבור. אוקיי, אבל הבור... והבור אצל צל, אז קודם כל אני לוקח את האנטי טוקסין ומשקיע אותו. זה אקשן לפתוח את הבור. ואז תתחיל לחפש בו את האנטי טוקסין. יש לו אוקיי. בסדר, אז אני לא... כן, זה גם נכון, בוא נגיד שהאקשן של אוקס זה לקחת את הבור ולפתוח אותו ואני פשוט מוציא את האנטי פויזן ומשקיע אצל. אני אגיד שזה יהיה אקשן להתחיל לחפור בתוך הבור אחרי האנטי טוקסין. הבנתי, טוב בסדר, אני פשוט נותן לו כרגע שיקוי חיים שלו ואוקס פותח את הבור ואני מניח כבר צולל פנימה. צל מתעורר עם 5 hit points ובחילה, אבל חוץ מזה, הכל בסדר. שיר. שיר יכולה לעבור דרך מידנייט, נכון? ואמרת הגובה פה 10 feet, אז בעיקרון יכולה לעבור גם מעל הראש שלו. כן. אז שיר, תעשה את זה. אוקיי. ומשם תרד 5 פיט למטה כדי לחסום את הדרך, אני עוד רגע אתקן את הכובע ותוציא עליו אלדריץ' בלאסט. והיא 5 פיט מעל הרצפה, אז אני מסמן 0 על הכנפיים. אוקיי. הוא פשוט ככה מסתכל על הכביש, מסתכל על הכלא, מסתכל עלייך. לא, זה לא יכול להיות, זה לא מה שהמלכה רוצה. ואז הוא מרביט לך שתי חרבות, ותוך כדי שהוא צועק אחרי תגבורת.
או, זה גלגול נמוך. טוב, אני חשבתי לרגע שתוריד גם אותי פתאום עם הדבר הזה. אני אוריד לעצמי את הנזק. ראנשת קול דמג'? כן. שתי קול דמג', כן. חטפתי את הנזק. והוא רואה שהוא לא יכול לעבור אותך, אז הוא פשוט צועק לעזרה. ותור מידנייט. רגע, רגע. לפני שהוא צועק לעזרה, כי הוא you can't parry that, אז זה 6 פירסינג 6 פויזן. זהו? תזרוק את הקון בשביל הפויזן. נכון. on save. אז אין פויזן? לא, חצי. 3. הבנתי. זה לא פויזן קונדישן, זה חצי נזק. זה מוזר שהוא לא שולח את זה, זה קצת גם מציק לי. לא שולח את זה. אוקיי. מטילדה. מטילדה רות, מטילדה דו, בת מטילדה כן. לא, זה היה עתק. נכון, נכון, עכשיו תור מידנייטס. עכשיו, אין לו ריאקשן, נכון? נכון, לא, יש לו ריאקשן, אבל זה לא עזר לו. הוא לא עשה פרי. נכון, הוא לא עשה פרי. אוקיי. אז בית. אם זה נראה לי. לא נראה לי שפגעתי בו. אני לא רואה עדיין שזה קרה. אני? אני לא רואה את הגלגול שלך. כן, גם אני לא. זה היה המטילדה שגלגלתי בטעות. לא, 13 לא פוגע. אז מידנט החטיאה, מטילדה החטיאה, אברוס אל תגלגל, אל תוכה. טוב. צלר היא זה שמסדר את הבור. האם יש בו עוד אנטיטוקסים? יש שם 2. צל ייכנס לתוך הבור. ישלוף את האנטיטוקסין ויביא לאברוס. אני... אתה יודע שהוא לא ישתמש עליך באנטיטוקסין, כן? לא? לא, כי לא יכולתי. אוקיי, אז אני אשתמש בפושן אוף הילינג על אברוס. אוקיי. ויש שם 3, לא 2. אוכן, אתה כבר לא לרצפה. כן, אני גם לא עליך. אוף, וואו! נייס. פול היל! מי מגלגל טוב היום? אתה! אתה! אני חושב שמי שמגלגל ככה, במקום לתת לאינספיריישן על אותו יום, ניקח לו. כן, גם אברוס מתעורר עם קצת תחושה והרבה בחילה. מה הצל עושה? צל, בנוסף לזה, יעשה בלינק לפה. מידן עדיין מחזיקה עליה את ה... איפה? בקדימה, באחורה? ברגל האחורית, כאילו, אחד הרגליים. כן. האם יש לי מספיק מובמנט להגיע לשם? לא יודע, זזת קנדה, כמה מובמנט יש לך בדרך כלל? 50. אז היה לך 25 לקרום, ואז עוד 5 לכאן, ואז בערך לפה. אז תזיז אותי לכאן, אחד מעל. I shall knock a dart into the crossbow. Okay. Hey, well. טוב, בסדר. אז אני רואה ששניהם קמו, הכל בסדר. טוב, אז ממשיך לרדוף אחרי האויבים. יש לי 50 פיט של מובמנט ואני הולך להשתמש בהם. אוקיי, זה 50. הנה זה האויב. יופי, אז שני ארטוג' בלס. שוב, על שיר. האם אני יכול לעשות את זה בזווית? מלמעלה? אין לך מספיק זווית של זה.
מה הגובה של התקרה? אם אפשר לעוף גבוה מספיק? כן, אבל עכשיו הוא לא גדול ממני. עכשיו זה לא אמור להכאיב לי. אוקיי, תן לי רגע לחשוב. מה אמרנו שאנחנו עושים עם הגנזים, עם הריפלינג? מפעים על אנשים? זה אמור לייצר, אבל אתה עכשיו הכנסת חוק שאם הוא גדול יותר אתה חוטף גם כל... לא, אמרנו שאם הוא אמור להידחף 10 פיט או יותר, אבל הוא לא יכול לזוז, אז הוא חוטף נזק, בהתאם כמו נפילה. ואם הוא פוגע במישהו אחר, אם הוא תכף פוגע במישהו אחר שעושה זה, אז גם אותו מישהו חוטף אותו נזק. עשה לו טול דדד. אוקיי, מה שאני עושה אז אני פשוט עושה כדי לא לפגוע במי שמלפני, אני פשוט אטיל עליו צ'יל טאץ'. צ'יל טאץ' זה נחמד. 14 לא פוגע. אוקיי. זו הייתה הזרה. שיר. מאיפה מגיעה התגבורת ו... אף הרגע מעלה ודופק את השני אנדריץ' בלאסט לכיוון הרצפה ו... אוקיי. כזה. טק. טק. מידנאי, צימי אורה של כמה אור יש סביבך. מופיץ אור. יש אור. אני לא רואה את זה. אבל every player can see the lights. I can see the lights. ביי, שטוס. לא, זה גדול יותר. זה יותר מדי. יואל. אני עובד על זה. אירה, היא במיוחד עפה מעל היצור כדי לדחוף אותו למטה. כן. אני רוצה מתישהו שיהיה את הסיטואציה להיות מתחת ליצור, להעיף אותו לאוויר. זה רק אם אתה ספיידרמן. עוד משהו? היא לא רואה סיבה לבצע, אז היא תגיד, נו, מתאים לה לצאת מהקיר, זה לא בריא, קדימה. אז זאת בבקשה קצת לתוך הקיר שלך, השני, ותסיים. רגע, לפני שאתה עושה את זה. קיירו. 4 damage. אייס. וואי. Because you are close to ice spider. Fine. כן, you are iced by a spider. יופי. גם מטילדה, לא? כן, הורדתי למטילדה עד עכשיו. כן, אוקיי. It's very cold near the spider. נייס אורז. כן, אז הוא שוב ינסה לעבור דרך שיר, כי לשם הוא מנסה להגיע. שינסה? אמרנו... ככה הוא מנסה. כן. שיר ברא לו את הכישורים שלה עם הגן. והוא חוטף. Fight my shiny metal ass. או מידנית. זה היה... bite and bite. מייק. טוב, קון סייב, פליז. 11 קון סייב. 11. וואו. 4 פלוס. 5. אירן, זה לא שאויבים קשים מדי. זה הקוביות. אני אנסה לתכנן... אני מנסה לתכנן את כל האתגר הבא, שיהיה לכם מעניין, אבל יכול להיות שאם אני עושה את זה והגלגולים מטורפים, אז אני אהיה נורא קשה. בסדר, אני צוחק על זה. הכל בסדר, אין מה לעשות. זה פשוט מזל. טוב, מטילדה. כן, מטילדה. 18? 18, יס, פרי. היי, תזהר איך אתה פוגע בקיר ובשיניים של מטילדה. אברוס, you're up. You have a headache and... וקצת תחילה. אוקיי, ואני הולך 15 פיט, ואז הולך עוד לפה, ואז אני לא רואה אותו, ואז אני... איפה? אתה קם 15 פיט. כן, אני קם 15 פיט, מנצל את התנועה שלי בשביל להגיע כדי לראות. אז טוב. יכול להגיע עד לזה. אני עושה דש. כן, אז אתה יכול להגיע ככה, אתה רואה מין שלג כזה עדין להתעפף סביב הכביש? כן. צל. צל. צל יצעד לפה.
האם אני יכול לראות עליו? כן. האם אני יכול לצעוד לפה? אם אתה מנסה להגיע לפה ואז להתקיף אותו, זה סקוויזינג, זה בחיסרון. האם אני יכול להגיע לפה? נראה לי אתה צריך לעבור סביבו, זה הטמבל שהשתמשנו עד עכשיו, לא הראה לי שהוא... כן, נראה לי, כי אתה די מנסה לעבור דרכו. אני די בטוח שאמרת שזה גם עולה 10 פיט ולא 5. כן, זה כמובן יהיה דיפיקולטי רעים. אני צל, יש לי מספיק בשביל זה או לא? מספיק תנועה, בטח. אוקיי, אפשר לתקוף אותו? גלגל אתלטיקס. אקרובטיקס. איש. אתלטיקס או אקרובטיקס? כן. דרמטיקלי, they are exactly the same for me. 17. הוא מנסה, אתה מנסה ככה לעבוד דרכו והוא פשוט לא נוגע בך. כן, אתה יכול להתקיף אותו. רוצה להתקיף אותו עם קרוסבואו מ-0? לא. אני אשלוף דארט אחר. אני אסתכל, לא, אבל הבעיה היא ש... אני לא אוכל להשתמש בפרופישנסי אם אני עושה את זה עם הדארט. אז אני אחזיק את הדארט, אני אסתכל עליו, אני אסתכל על הדארט, אני אסתכל עליו, אני אעזוב את הדארט ואני אסגור את האגרוף ואני אגיד, אתה יודע, אלה פשוט עובדים אצלי יותר טוב. ואני... And that was the last thing he ever saw. אני אתן לו אחד, ואני אתן לו שני. אוקיי. השני מוריד אותו. God. זה היה סל. בשנייה שהוא מסיים אני זז, כן, אני אמשיך לזוז הלאה כדי לא להיות צמוד אליו אחרי זה. שור סל, אני אמשיך לזוז לפה בבקשה, כי אני לא רוצה להיות צמוד להקב שלי. כן, זה פותר מקסים שלך. שיר מעדכן אתכם, אל תשכחו, כן קרה לתגבורת לפני רגע, בראש את כולם. קיירו. כן, הולד אורה. כן. הוא מת, נכון? הוא כבר לקחת 4 נזק מקודם. אוקיי. טוב, אבל עכשיו הוא מתחיל לתוך שלו. אוקיי, בסדר, אני קצת טוב. אני אף קדימה, אני מסתכל אחורה על הכביש ואני אומר עוד קור אחד ואני אשתמש בפיירבול בשביל לחמם את העניינים. ו... אני פשוט כרגע אלך לכאן. כאילו, אני חושב שאני יכול מאיפה שהייתי. בערך... לא, בוא נגיד כאן. אוקיי. רגע, ואני עושה רדי אקשן לאלדריץ' בלסט אם אני רואה מישהו, ואוקץ ילך יעוף מהכיוון השני עד לכאן בערך. אוקיי. שיר. שיר. תשאל, כזה תסתכל על צל, תסתכל על החץ, תסתכל על צל, תסתכל על ההנד קרוסבו שלה ותעשה לו כזה מבט של מי היי. כן, זהו, יש לך עוד גופה שם. כן, אבל אז זה להתחיל לחפש, זה קרוב. אני, כן, קחי, אני אחזור לקחת את זה. היא מרימה את החץ היחיד על האדמה, מכניסה להנד קרוסבו שלה ונעה לפה טיפה. אם זה היה 3.5 היית צריך לגלגל עכשיו proficiency, כי אם לא היית חופך את עצמך עם הרעל. ונעלה פה טיפה, והיא אומרת אני לא רואה אותם, והיא תעשה ready action לראות את החץ נהנת קרוסבואו שלה אם היא תראה מישהו עוין. אוקיי, אז לפני מידנייט גלגל לי את התקפה של הקוסבו שלך, של השיר. זה לא קסום, אבל אני מזכיר, יש שם את החץ של הדראו. אז שיר רואה משהו רץ שהוא עובר פה שינק, ואתה רואה ככה, החץ ככה נתקע לו כזה בירך, ו... היי, that's not nice. וגלגל בבקשה, מה זה היה? זה 1d6, כן, 1d6 זה נכון, אז זה 6 פירסינג.
ועכשיו תגלגל בבקשה, לא, אני אגלגל קונסטיטושן סייב. בבקשה תיקשר, זה קורה. נופ. טוב, שיר צועקת כזה בראש לצל, זה לא פועל עליהם. והוא ממשיך לרוץ לכאן. ויצטמן לכם בראש את הכיוון הזה. איפה? דרך, כאילו, היא מצביעה לך כאילו? למטה, לכיוון של קיירו, דרך הקיר, טינק. אוקיי. הקיירו, דרך הקיר, היא כאילו, היא מצביעה על קיירו ואז טינק. יש קיר בדרך, היא מודיעה לכם מנטלית. מידנייט, כן. רגע, למטה או למעלה? שיר אומרת אותו דבר. היא לפי מה שהיא יודעת זה אותו דבר, זה לא נכון בהכרח. אותו דבר, תאמין או לא. היא ראתה משהו דרך איפה שהיא יכולה לראות, אז... Don't follow me, I won't follow you. זה לא הולך ככה? אז שיר אומרת, סליחה. שחררתי את החושך בשביל צל, התרחקתי בשביל לא להקפיא אף אחד, ואני עכביש, ואז אני מאמין שהדראו לא יתקוף אותי כאקט ראשוני. זה האמונות שלי. אברוס. אוקיי. אברוס לפה. יתחיל לרקוד, cause why not. אבל השתמשת בוואלד של פעמיים. הטלתי את הלחש, עשיתי שורט רסט, ואז הייתי בוואלד שיפ לפני השורט רסט, אז אני מרוויח אותו. כמה זמן אתה מחזיק את הוואלד שיפ? ארבע, חצי שעה ללבל. שעה לשני לבלים. כן, אוקיי. אוקיי. ואני מכין טול דה דד אם אני... צל. אברוס עומד עליך. אני אומר בקשר, חבר'ה, אנחנו לא במצב להיכנס לתוך נחיל של baddies. We need a long rest for this. צל הולך לחזור חזרה לאסוף את החצי מהבחור השני. צל הולך גם לסגור את הבור ולאסוף אותו חזרה, כי כרגע הוא היה מונח על הרצפה. גלגל שני קופסרים. אני כל כך רואה אותנו רצים אחרי מישהו עובר איזה איש צפרדע קטן לראות. יש לך 16 חצי מספר. חצי דראו. קיירו. טוב, בסדר, אני רואה שהוא נסוג בחזרה לאחור. בסדר, נלך לאחור בינתיים. אתם מתנתקים מהקו? כן, שיהיה תרצה לוודא שלא יעקבו אחרים. אוקיי, אז קיירו תזוז לאחור. אני פשוט זז לכאן, ועוקץ הופך להיות בלתי נראה. פשוט שימו את זה של הנינג'ה. אוקיי, אז מה שיר עושה? שיר אפה אפילו לכאן ולכאן. היא רואה אותו נכנס למסדרון. יפ יפ ו... רגע, מאיפה שיר לקחה חצים של דראו? היא לקחה את החץ היחיד ש... יוצא לפיל הרצפה. אוקיי, היא לקחה חץ אחד, היא תסתכל עליו ואת הסדש, שזה אומר יש לה עוד 70 תנועה לפה, זה היה 35, כלומר עוד 20 ו... עוד 35 נוספים, שזה עוד 25 לכאן, והיא אומרת מידנייט, הוא בורח, אפשר ללכת אחורה לנוח, זה נגמר לה התנועה. האם עכשיו אתם מתנתקים מהקרב? כן. אוקיי, אז בואו נעיף אותו מכאן, נסגור את זה. אני שומר את עוקץ, אבל מאחור שיש שגיח.
אתם, אנחנו נסיים את המפגש להיום, כי אתם פשוט שומעים צעקות מהדלות במורד המנהרות. רגע, רגע, רגע. אני פשוט מציע, כן, שאנחנו נאסוף את עצמנו אל העיר, ולא נעשה את זה פה, אז אם אתה בסדר עם ההגדרה הזאת, אז אנחנו... זה מה שכולם רוצים? סבבה לברוח לעיר. שיר אומרת, הם הלכו למערה התחתונה. כן, אין בעיה, הם בטח יחפשו אותנו כאן במערות, אין בעיה להעביר את הלילה הזה בעיר. אז כשאתם נסכנה, כשאתם סוגים לאחור, אתם שומעים עדיין צעקות מהדדות. חכו עד שהמלכה תשמע על זה, באלפית. שיר אומרת, נראה לי שהמלכה שלהם זה הנגה, לפי מה שמידני סיפרה לנו. המלכה שלהם היא לא הנגה. את באמת לא הייצור הכי חכם בעולם. תוך כדי שהיא אומרת את זה, היא עושה רשת, קור של הכביש, ומחכה ששיר תעבור, ועושה רשת פה, של הכבישים כזה. איפה? מסוגלת את המעבר בקור הכביש. איפה? פה. תסמן לי? אוקיי. כאן. ועוד אחד פה, כי... זה לא נמס אחרי כמה זמן, אחרי זמן מסוים? זה לא מחזיק איזה ש... לא, אם אין גשם או לחוץ, זה נשאר די הרבה זמן. זה וב... כן, אין איזה שום הגבלה או משהו. כן. אבל עושה את העובר, כי אני עושה פה קור. כן, פשוט זה. אני לוקח את הגופה של הדראו, מישהו... לוקן אותה? זה לקח לו את החצים. אני עוטף אותו בקורי הכביש ותוקע אותו באמצע הקורי הכביש. אוקיי, חכה רגע. אני אעשה זה ככה. רגע, אנחנו רוצים לוודא שאין לו כלום? ודינו. לא, לא, אני רק לקחתי את החצים כדי לוודא. כן, שיר כן תרצה לרוקן אותו. אוקיי. אם אתה רוצה לומר מימה היא רוקנה את הגופה, אז... אני עושה אותו דבר לבחור השני, רק שאני מצמיד אותו לקיר. איפה? דרף הפלוף. Because they are men. אוקיי, אתם מתפנים לעיר. היא רוקנה אותה מציאות לפני שהוא הגיע. אוקיי, אתם מתרוקנים חזרה לעיר, אתם הולכים לנוח באחוזה שלכם, ואנחנו עושים קאט לחדר שנראה כמו ספרייה מפוארת, מזה משרד עם שולחן גדול, רואים ככה אישה כהה עם שיער שחור מטולטל, יושבת ליד השולחן ופשוט כותבת דברים, והיא מסיימת לכתוב, מסתכלת על זה, המניחה הזה תופס את המטה השחור הגדול עם הראש עורב, קמה, ואז שמתקרת דפיקה בדלת, מתיישבת שוב ואומרת יבוא, אנחנו רואים איזשהו ננס קטן לבוש בגלימות קוסמים סטנדרטיות עם מטפחת כזאת גדולה, והיא אומרת לו בקול עייף, מה חדש? ומספר לה, כוח הפעור סיים לעבור על כל קומה שלוש, מצאנו... מה שנראה כמו כס, כס, נו, שיש גדול, זה היה ממש מוזר, זה היה חבוי בתוך אבן משום מה, המון המון הכבישים מתים, ובאגברס ומיינפול ואינטרדיברס, שדה שלהם, ונתקלנו בכוחות של הזנתר בניסיון לכניסה לסקלפורט. מה אתה רוצה שנעשה בהקשר הזה? ואז היא אומרת לו, זה בסדר, ציפיתי שזה יגיע, יש לי כבר את מי לשלוח, ו-Paint to Black. הערה, גם. רגע, שנייה, עוד דבר שהם מצאו בקומה 3 זה שבט של אנשי דג. כן. נכון? מצאו שבט של אנשי דג שאמר שאמרו להם להתיישב פה, ושהם רק רוצים שעזבו אותם בשקט. יש אפילו שלטים מיועדים לכוח אפור.
ואת העתים גם שלחנו לשם, ליד. נכון, ליער הפטריות שיהיו עכשיו. הוא לא מדווח על שום עתים. העתים, אחרי זה החזרנו אותו ליער שלו, יואל. אוקיי. קומה אחת מתחת. אוקיי. עוד משהו שאתם רוצים להוסיף לפני הסוף? כן, אני אומר, אני רוצה לדבר עם סקרול, להגיד לו סקרול! יש עלינו קללה! קללה! סקרול מי שקרול רמוב קורס? יוצר קשר טלפתי? כן. סקרול מסכן, עושה לך ככה על הכתף. אני יודע, זה שיר, אבל אתם מתמודדים עם זה. שיר מגיע, סקרול, יש עליי קללה! יוצא לו. זה קיירו, אני מבינה. גם על קיירו יש קללה. מה? עושה לקיירו. זה כל הקבוצה, אני מבין. גדלנו בפסל מקולל. אני לא נגעתי בפסל מקולל. Greater Restoration על... רימוב קרס. וואו. אוקיי. רימוב קרס. תרגישו חופשי. אפשר לעשות כמה פעולות עיר? לא כרגע, אני רוצה את זה כשפעם הבאה, כבר מאוחר, רק אני רוצה להגיד עוד דבר אחד, תעשו long rest, תשלימו את כל מה שאתם צריכים, אברוס, הוא עכשיו בדרגה 10, וצל עלה לדרגה 10. שיט. מה? רגע, מה קרה? לבל 10. אתה ואני, כן, מצאנו משהו שהיינו צריכים למצוא. אוקיי, חבר'ה, אתם מוכנים לקסמים שבול מתאים... שמה? חשבתי על כמון, על הקסמים שבול מתאימים לעבור. אחד, modify memory, אני רוצה לשכוח את כל הקרב הזה. ו-wall of force. אוקיי, למי שצריך רענון, סתם כי זה מעניין, אברוס מקבל עוד 5th level spell slot, והוא מקבל... שאלה עכשיו ללג... רגע שנייה. נוסף, הוא צריך להחליט במה. You can expand the spell slot to reduce, to reduce damage. יש לך song of defense. וואו. באמת, למי אני נותן את זה? רגע, צל לא עולה במונק, הוא לא עולה ברוג, מה זה? הוא כנראה יעלה במונק. אני רק רוצה להוסיף שבסוף... אבל אין לו את ה-Purity of Body, יש לו את ה-Unarmored Movement Improvement. אז בדרגה 9, המונק מקבל, כן, את ה-Unarmored Movement Improvement. יכול להיות ללכת על מים ועל... דבר ראשון, Key Point עולה ב-1, Proficiency עולה ב-1, לא רגע, אני מסתכל על הדבר הנכון. נכון, תסתכל על 9. נכון, הקיפוינט עולה ב-1, אתה לא מקבל עודף פרופישנסי כי כבר יש לך. ו... מה זה אומר? You can walk along vertical surfaces and liquids. Yes. That will be cool. מה שאני רוצה להוסיף, רק בסוף הקרב הזה כשאנחנו מגיעים לעיר, אני פונה... לחברה החדשה שלנו בקבוצה, למידנייט, ואני אומר לה, פעם הבאה שאת הולכת לעשות משהו שהולך לגרום לי נזק בלי שאני מסכים, הולכת להיות לנו בעיה. שיר, תפונה לקיירו, למה דיברת לא יפה למידנייט בתוך המערות? אני חושב שבריב הזה ככה אנחנו שומעים את המאמבלינג פיידינג אווי, ואנחנו עושים את המפגש פה. סקרול עושה גרייטר רסטוריישן על... וואו. ככל אחד ייתן לי מספר 1 עד 10, בוא נראה אם מישהו קולע. 7 10 3 זה לא צריך. אלון, Greater Restoration. למה Greater Restoration? סיבוב קרס? מה? למה אתה עושה את זה? על הקרס. זה לא רימוב קרס? נכון, זה קרס, זה פלקסיור. קרס זה יכול חופשי. כן, רימוב קרס. רימוב קרס, זה יותר טוב. אוקיי, רגע, שנייה. אירן, מה הסיכוי שסקרול עולה ללבל 10 בטעות? סליחה, נכון, סקרול לא עולה ללבל 10, כי סקרול לא השתתף בהפקרות, אבל אלא אם כן, אבל חשוב מאוד להגיד, אלא אם כן סקרול לא מטיל רימוב קרס, אברוס לא עולה לדרגה 10, כי אין לו לונג רסט.
בלחש רמה 3 רמות. קיצר, אוקיי. בלי שום מטריאל קוף. כן, אז אברוס, שיר וקיירו אין להם לונג רסט. אז לא, אבל הוא מטיל עליי... הנה, הוא עכשיו אומר, הוא פשוט מטיל אחד על כולם. יש חרים אוף קרס? כן. אוקיי. אבל אם הם ממשיכים להגיע לסקרול, אני כן מצפה קצת אקספיריינסי יעבור לאט לאט בשביל להגיע ללסר. אני צריך לחשוב על איך אני מתמודד עם זה, כי הוא סוג של הילינג שריים. כן, זה סוג של הילינג שריים. תוסיף לזה מחיר החזקה. רגע, יש שירותים. אתה יכול לקחת זהב על שירותים. כן, בדיוק. זה מה שנראה לי הגיוני לעשות, שאתה צריך לשלם על זה. אנחנו שילמנו על זה. בכל מקרה הולכים או למקדש או לסקול. סקול יותר, סקול הוא חבר, אז הולכים לסקול. כן, טוב, אנחנו וגם משלמים על זה, זה שאנחנו סובלים את הנוכחות שלו בבית שלנו. היי, הוא עובד בשבילכם גם. שיר תחטיף לקיירות כל כך הרבה כאפות, בלי שזה הבית שלה. לשימושכם, ה-Spell Casting Services. אז אוקיי, אז 90 כפול 3. אני מוריד את זה מהכסף שבבית. אני אשים את זה ליד סקרול כדי שיהיה לו... אני יודע שסקרול פשוט הולך לכספת באחוזה ולוקח את הכסף שלו. אז זה 270 שיורד מהציוד שבאחוזה ואני מוריד. אירן, אני... זה נעלם, נכון? סקרול לא אוסף את הכסף הזה. כן, הוא לא אוסף את הכסף הזה. הוא תורם את הכסף הזה למקדש. כן. אוקיי, זהו נראה לי. אורייט. לילה טוב. אנחנו לקבוצה, אנחנו רוצים להישאר טיפה בעיר או שאנחנו רוצים לרדת לפתור את הבעיות נהגה? אני חושב שלרדת, יש לנו עסק לא גמור. אנחנו בעד לפתור, כן, יש לנו הרבה. האם להתחיל, אוקיי, אז נשאלתם מראש, האם להתחיל להכין את קומה 9? או שעדיין לא חשוב, לא צריך. לא, נראה לי יש לנו הרבה מה לבדוק בקומה 8. כן, יש לנו מספיק מה לעשות בקומה 8. יש לנו את הנגה לטפל, יש לנו דראו מטיילים, והאנשי צפרדע הם לא ידידותיים בעליל. הם נראים חמודים, אבל הם לא, אוקיי? בסדר, בוא נדבר איתם, מקסימום נשים עליהם כדורי אש. לא, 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 הם פויזנס, הם סלייגר בייס, רייס, הם לא יצאו הכי נחמד. איזה רייסיסט אתה? מידנייטי, ממש רייסיסט בשביל חתולה. אני טיביט. אם אתם רוצים להעביר את היום פה... רגע, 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 סקרול הולך לבקש ממני איתנו כסף כדי להישאר בסקל גיפ? לא, סקרול הולך לקחת פשוט מהכספת. לא, הוא לוקח. סקרול מגיע, שאתם מגיעים, מטיל את הרימוב קרס ופותח מניו. אז מה תוכלו היום? אוקיי, מכיוון שאני רוצה לעשות עוד כמה דברים במשחק מאחורי הקלעים, אנחנו עכשיו כרגע נסיים את השידור. תודה לכל מי שצפה, תודה ליו פדר שפולוד מי צ'אנל, ונתראה בשבוע הבא עם משימה לחסל את זנתר. מי יודע כמה זמן זה ייקח. להתראות. ביי. ביי. אני חושב שמגיע...